ולא לצעוק. בעצם המחסניות זה אותו דבר, זה לא משנה. איפה? שהם מגיעים לירון. רגע. לירון, אנחנו תקריא עושים בקצרות. נשקים. רגע, רגע, אני חייב... יו... איפה לירון? לירון? אה, לא, לירון, אתה לא טוב. אני באוויר, אני באוויר. לירון, לירון. מי שרוצה יכול בינתיים עוד שתי דקות להתחיל להקליט. אנחנו הולכים במהלך לערוך את זה, זה לא רלוונטי. גאול ומיכאל, נכון? יש כאן מישהו שלא יודע להתעסק עם הפקל שהוא נמצא איתו כל הזמן? אתה חפש אתה, מה? תשמע, אני מתדור, אני מעדיף מטול, לא שקר. הנה אני פה. אתה יודע מה, אתה יודע מה זה סמל? זה כלליות של בלחימה, מה סמל עושה? יוני, אנחנו פולשים לעזה, מה קרה אתה? לא רק, אתה סוגר את הכוח. בסדר? סוגר את הכוח, אם אנחנו עושים דילוגים, אתה משלח לי דילוגים, כי אני, אם אני מדלג ראשון, אני לא יכול להסתכל אחורה, נכון? בינתיים, מי שרוצה, תסתכלו על המפה. אז אם אני עכשיו, לדוגמה, אנחנו מגיעים לקו בתים ראשון. אני מכריז על דילוגים, מתחיל דילוג ראשון, אתה אחראי על זה שלפי... פלג, קחו את זה הצידה רק? פלג, קחו את זה הצידה? בוא רק שאול, בוא רק שאול. כולם, אם אתם רואים במצגת עצמה שיש פיצוצים וכאלה, לא להיבהל, זה חלק מהתסריט, סבבה? מה זאת אומרת? הולכת פתאום פיצוצים, נופלים. הם עושים את זה כמו סרט, אחי. אה! הולכים ליפול בצד שני מאחורינו שם, כאילו בשטח ישראל. נופלים מרגמות, שם יש לחימה, אתם תראו שיגורים. בקיצור, לא להיבהל מזה. אז זהו. איזה מגניב. מציע לכולם לעשות סייפטי על הנשק, שזה עם קונטרול טילדה. טילדה זה מה ששמאלה מאחד. כן, מגיע. אז תעשו קונטרול טילדה וזה יהיה כתוב put on safety. תודה. זה מעולה, תשימו כולם. טוב לדעת שקוראים לזה טילדה, אחי. קוראים לזה טילדה, אחי. אתה עושה סטרים ביוטיוב? לא, כאילו, הסטרים, שזה ישמר את הפייל? כן. לא יודע איך עושים את זה. איפה לירון? לא, שזה ישמר ביוטיוב. אתה בא לפה הרבה? לירון. ביוטיוב זה נשמר אוטומטית. זה אוטומטית שומר. איך, אבל עכשיו הפסקתי סטרים וזה כאילו... זה ייקח זמן לעדכן. כן? כן, זה לוקח זמן עד שזה מתעדכן ואז... מי יש בטלפון שישתיק את המיקרופון. כן, יאיר. אמא שלך יואל. וואו. דבר יפה דבר ראשון. בלייב. כולם לעשות לייק וסאב. לייק וסאב לערוץ שלי. יש לך. מה זה, מה עובד שם? רואים שהם לא עושים תזונה. אייל. הם לא עברו בעד אחד. חבר'ה, מעריך ממש, באמת אני אומר לכם. אתם לא מבינים אם זה בלאגן קורה מאחורי, יש מלא אנשים, קשה לי לדבר. אבל אני ממש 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 מעריך את מה שקורה פה עכשיו. כאילו כל מי שהגיע באמת, אני מבסוט עליכם בטירוף. פה באמת מי שהשקיע מהזמן, מהצבא ומהזמן הפרטי, באמת אני באמת ממש מודה לכם. יאללה, כולם ביחד. אני חוזר רגע מאחורי לעזור להם פה, כי יש מלא חבר'ה דפארים שלנו. דיגווטה. תחילה, אז אני כבר איתכם. דיגווטה. תודות בבית, אחי. זה היה נשמע כאילו עכשיו לבסל, כאילו סחטאים. כבר אני מגיע, יאללה ביי. ביי ביי. ראית את זה, יאללה. דראק אומר, אם הוא מתעשר לפרויקט הזה, אנחנו מקבלים אחוזים. לא שלחת לי כלום. אמרו נובמבר 21. אני אומר בוא נמתח אותו, נשים לו אבן בקנה, נראה מה יקרה שהוא יהיה. לא צריך, זה מישהו רציני, תגיד לו שהוא יהיה הסמל במחלקה שלך, שהוא סוגר את הכוח, משלח דילוגים, עושה את כל השיט הזה. הבא שזה ברחש וברחש מגיש. יאללה חבר'ה. ראית יאללה. אז תיקח את זה מישהו שהוא חפש, אין לו עכשיו איזה... מטול, ככה מטול. שאול הוא חפש, הבאתי את התפקיד הזה. לא חבר'ה, תקשיבו, אל תנסו מסביבו. הוא, מה זה מעביר מסרים? הוא סוגר את הכוח, הוא תמיד מאחורה. הוא רואה שאף אחד לא יותר מדי סוטה לצדדים ושיט כזה. לא, בלי קשר אחי. לא, סתם שאין איזה תפקיד. למרות שאני יכול להביא לו קשר. לכל אחד פה יהיה הזדמנות להילחם ויראו את זה. כן, אני אביא לו את הקשר. תנסו להיות... אני לא רוצה שידבר על הקשר הגדול. דבר פשוט לתת לבן אדם שלכם. אני הייתי בתדר נמחק. לעשות את העבודה, וגם שאתם יהיה לכם... יהיה לכם את ההזדמנות לתת את זה, ואני אבטיח לכם שיהיה לכם. עוד משהו, אל תהיו גזענים ואל תקללו. יש לי פה את יאיר. כן, בעזרת השם, בגלל זה... אני חושב שזה. אל, ראית? כן. אל תדרכו על ראש של הרבי. מטאדור. מטאדור. יואל, בוא, נבחרת. היידה. ומה נבחרתי? תקשיב, אתה עוזר שלי היום. היידה. כן, אתה, התפקיד שלך זה... אתה, מה שאתה עושה, אתה מוודא, אתה עוזר לי לוודא שכל הכוח תקין.
אוקיי, שכולם נמצאים איתנו, אתה המאסף של הכוח, אני המוביל, אתה המאסף. סבבה? כן, סמל, הבנתי. בדיוק, אותך יהיה חובש, כן? אתה הצמד של החובש, אתה צריך לדאוג לי עליו, וגם לכל הצוות. אתה רואה מישהו נופל, אתה ישר צועק. תגו. אתה, שנעבור את החלק, נגיע לחלק הרועש, תעביר לילין. אוקיי, אתה רוצה שאני אחליף את המתדור לעבור לסמל, או... ממש כאילו התקרב פיזית. לא, תשאר, תשאר מתדור. מתדור, קיבלת. באופי תהיה... קיבלת. לא, אל תדאג אח שלי. זה למרות שאני אזרח כבר, זהו. השתחררת, בסדר, נו. לא, לא השתחררתי, אני בחפשש, אבל זה קרוב, זה אותו דבר. קיצור, כל מה שאני צריך ממך, אתה רואה שאני עושה משהו ומישהו לא איתנו? תבוא, תעיר לו, תגיד לו, בדיוק. תקבל. קיבלת, יאללה. מותר לי להפיל אותם למצב 2? לא, לא. פקודות זה היה. שומעים אותי? קיר חזרת, משהו? מה זה? קיר חזרת, משהו כזה? לא, לא. יאללה חבר'ה, כולם למה בבקשה, אנחנו מתחילים. יאללה, שקט, שקט, כולם שקט. יונר, לא. שריונרים, בואו תיכנסו פה. נכון, תראה. סבבה. חבר'ה. יאללה, עכשיו כולם שקט. חבר'ה, כל מי שהם אוזניות על האוזן, גם פה המתחם. יש למישהו אשר רקע. לאורי פה יש... לא, כי הם כולם פה. לא, זה כי הם אחד עד השני פה. הבנתי. טוב, כל החבר'ה שמחוץ לחצי עיגול תיכנסו בבקשה, תשמרו קצת על השקט. יש תדריך, מתחילים, ושיהיה לנו בהצלחה. יאללה. מתחיל צילומים עכשיו? תדפקו לי פה שאתה פעם תדריך. יאללה. אתה מתחילים. גם אני התחלתי. אבא, שומעים אותך חלש. יאללה. כן, שומעים אותך חלש. תעשה קאפסלוק וגלגלת למעלה. וואה, הוד מייק. לא, לא. כאילו אתה רחוק מהמיקרופון. שומעים אותך ממש חזק שעה. תעשה מיוט. לא שומעים אותו, נכון? זה רק אני שומע אותו? אם תדר 11 שוב. 11. אמרתי לשאול, לא יודעת. הוא עושה מיוט כי יש לו הוט מייק. אחלה, שומעים אותי יותר טוב? כן, כן. רק צריך יותר טוב. מי שלידי, רק ווליום גייט. תסדרו את הווליום גייט. אורי, שומעים ממך. בולים אחרונים זה פשוט, יש פה הרבה אנשים מתוך חלק. ממני? כן, זה היה כזה שתיכם ביחד. מרוי זה מגיע בעיקר. רוי? איפה יונתן? זהו, חבר'ה, כל אחד, מי שיכול להשתיק את המיקרופונים של כולם, מי שלא רלוונטי, לשמוע, אתם לא צריכים כרגע לדבר. בזמן שתתחיל המשימה, תפתחו את המיקרופון. כרגע להשתיק כולם. אוקיי, אתה רוצה ווליום גייט לדבר? אני אשמח אם תשים את הכסטרי להריז את הסקרין 2. כן, יאללה. תוך קיבלת. יש חשמל. אני אעשה לו את אותו דבר. וכשאני אבקש ממך אלטיטיוד, תיכנס לכסטרי של 2-3 למעלה, ואז תקריא לי אלטיטיוד, סבבה? אוקיי. אני רוצה להיות זהו. עוד אתה יכול שנייה לבוא? ואתם רואים את הטילים נורים מאחורי המצגת. תקשיב, בטח שהבאתי לך סמל שלי, אמרתי למישהו שיש סמל אצלי, הבאתי לו קשר, זה בסדר? כאילו אנחנו בתדר נפרד, זה לא הקשר הגדול. חבר'ה, דברים אחרונים, סורי, יש פה חדר שלם. אתה מי מדבר חזק. מה שאני צריך לראות על המסך זה פה... יוני, יוני. יאן, אתה שומע אותי? יוני, להשתיק רגע את המיקרופון ולא לדבר. יאן, יאן. שומע, שומע אחי. אש. חבר'ה, אתה לא קשר נפרד. תבקש אחרי זה מ... פד הזה עושים. יכול להעביר לי מצגות תכף. עוד תדריך כמינימט. זהו, שים בו רגע, אחד מכם? לא, בעצם לא. להביא לך אור. אני אעשה את זה, אני אעשה את זה. יאללה. יכול. יאללה. עדי, אתה עושה את זה? עזוב את זה. קדימה. יאללה, בוא נתחיל. סבבה, יאללה. תלוי בשקף. אתה מסתדר? עדי.
טוב, סגור. עוד יואל. אני אעלה, תעביר עוד שקף, אנחנו נדבר רגע על רקע, מטרה, משימה, קרקע אוהב כוחותינו ושיטה, כמו שעושים עם פנקס כחול של בעד אחד. הלאה, נקסט. אחלה, היה לנו, דילגתם לי על הרקע. תומר, סכל בוואטסאפ. רקע. סבבה, מה שאתם רואים היום, אנחנו, אני מבין שכולם היום בבית, יום שלישי לפני חג פסח, לצורך העניין, לצורך המשימה, בסדר? אנחנו בכלל בתרחיש שבו התחיל איזושהי פעילות בעזה, יש איזה שם ירי לעבר עורף ישראל. תומר, שומע אותי? ואנחנו הכוח הראשון שעולה... עדי, תן לנו אוקיי על שיגור לכיוון ישראל. עכשיו, כרגע תהיו על המצגת. אנחנו הכוח הראשון שהולך, כן, אני ממש צריך... עם המצגת, חבר'ה. יאללה, פשוט תעשו נקסט, נעשה מטרה משימה. אחלה, מטרה, אנחנו חלק מגדוד 360, בסדר? גדוד 360, שנקרא בקשר גדוד סופה, יתקוף ויכבוש את מרחב השיגורים הדרומי של בית חנון. עד שין פלוס 2, ימנע ירי רקק לעבר עורף ישראל, כל זאת על מנת לאפשר אורח חיים תקין לתושבי העוטף. בסדר, מה שקורה פה זה שיש לנו שיגורים מהכפר שנמצא שם אתם יכולים לשמוע אותו ולראות אותו מהירי. אנחנו מנסים למנוע את הירי הזה לעבר עורף ישראל. נקסט. אחלה, פלוגה ב', הפלוגה שלנו, פלוגת בזלת. תהווה כוח חלוץ צדודי. תחצה ראשונה את גדר המערכת ותכבוש את מרחב השיגורים הדרומי של פנון. תאתר ותשמיד אמל"ח אויב ותכניס את פלוגה א' ללחימה ממזרח. כל זאת על מנת למנוע ירי רקטות לעבר עורף ישראל. נקסט. מישהו פה לא הבין מה המשימה של הפלוגה? יש. אחלה. מה שאנחנו רואים פה זה מפה אמיתית של בית חנון. יש לנו פה את הגדר, מי שרואה. מוצב קוף 2 זה מוצב שנמצא, שמגן בין צדרות לבין בית חנון. זה הקרקע שלנו פחות או יותר. נקסט. וככה זה נראה מארבע צדרות. צו קוף 2, שאנחנו נמצאים בו עכשיו על הגבעה, ובית חנון נמצאת ממש מעבר למצגת הזאת. הלאה, נקסט. האויב שלנו, אנחנו נלחמים נגד מחלקת חיר מוגדלת שנמצאת ביעד שיגור, שנמצא בחלק הכי קרוב אלינו בבית חנון, החלק הדרומי, ועוד מחלקת חיר מוקטנת באזור של השטח הפתוח בדרך אל העיר. האמל"חים שיש להם זה חבר'ה של חיר, אתם יכולים לראות מהתמונה, יש להם נוטט קצר טווח מסוג RPG-7, נוטט קצר טווח מסוג RPG-29 שהוא קצת יותר כבד עלינו, הוא על בסיס רכבים, נוטט ארוך טווח, צלפים, מטענים ומרגמות. זה האיום נגדנו. נקסט. מי בשקף? עדי? רותנו, לא, לא, יש לך, הוא עבר. סבבה, כוחותינו, אנחנו בעצם צקאפ, צוות רב פלוגתי בהובלת חיר, לנו יש שתי מחלקות חיר, מחלקת חבלה מוקטנת קטנה, תגידו שלום מחלקת חבלה? הנדסה, מישהו? הנדסה, אתם פה? כן, אני פה. אז אתה מחלקת הנדסה? כן, יש לו שני חבר'ה פה איתו. אוקיי, סבבה, יש לנו מחלקת סיור, מי מחלקת סיור? צלפים? אנחנו. צלפים, אנחנו. יש? ומחלקת טנקים, הטנקיסטים, תעשו רעש. פה. יפה. סגור. יש לנו, אוקיי, סבבה. לא ראיתי מה השם עוד משהו, לדעתי זה גורמי גדוד שנדבר עליהם תכף. אז בגדול, כגדוד, אנחנו פלוגה א', תתעלמו מהאוקים. פלוגה א', פלוגה ב' זה אנחנו, פלוגה ג' תישאר פה בחיפוי. יש לנו מלט, מי המלט? אני. אחלה, המלט כאן. מזכר. כאן? שלום, שלום. פה אתה? הנה אתה. סגור, טייס מוסקר, וקשה, שזה בעצם קצין שיתוף ארטילרי, שיתפקד פה, יהיה על כל הארטילריה. צורך העניין זה יהיה אני. מבחינת המחלקה הפלוגה עצמה, יש לנו מחלקת חיר אחת, גדול המ"פ נקרא קודקוד בזלת, מחלקת חיר אחת של, מי המפקד שלה? פלג, שקד, פלג פה. פלג פה? כן, כן. אחלה, מחלקה של פלג, יש לנו את מחלקה 2, מחלקת טנקים של אורן, אורן, תגיד שלום.
הלאה. אחלה, מחלקה שלו של שקד. כן, שלי פה. אחלה, מחלקת הנדסה של... של יונתן. אחלה, ומחלקת ציור של... ניצן. מי? ניצן. ניצן פה, סגור. אנחנו סך הכל אמורים להיות משהו כמו 24 אנשים, באמת ששווה שתספרו את המחלקות שלכם, חבר'ה, ותדעו בדיוק מה מספרי ברזל שלכם. זה ממש פר בן אדם, אבל אני לא כל כך סגור שזה מעודכן פר שמות. מעודכן. סבבה, והלאה. סגור. תדר פלוגתי, יהיה תדר מספר 1. זה הדיפולט של כולם, לא צריך להתעסק בזה. תדר גדודי, שיהיה גם תדר אוויר, זה 2. כל מי שהוא בתדר גדודי, או האוויר, זה אומר המלט, זה אומר הטייס מזכ"ל, זה אומר אני, זה אומר המ"פ. שכחתי פה עוד מישהו על תדר הגדודי? אחלה, כדי שלא נחפור לכם בקשר עם כל הדיווחים מהאוויר. ובימו אויב, מי פה בימו אויב? עומרי, הם פה? רגל. עומר, עומרי, אתם פה? אנחנו צופים בכם היום מלמעלה. מעולה, סבבה. נקסט. אסף זה לא אסף? לא אסף. עדי, אני מעדיף שאתה... עמדת לך עכשיו קרה לי, זה נורא מהיר. וואי, וואי, אוקיי. סורי חבר'ה, פה איזה רעש. עדי? אתה תוכל להעביר את הדרך מפה כוחות ומשימות על המפה מול כולם? אתה שומע אותי בשקט? יואל. וואטה. אני פה. שומע אותך. טוב, חבר'ה, ככה. אז חילקנו את זה בעצם לשישה שלבים, שכל שלב בעצם אתם פועלים, כאילו לא ממשיכים הלאה בלי אישור. אז יש לנו ככה, אני אדבר כל כוח ומה הוא עושה בדיוק. בשלב אנגליה מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מתחילים תנועה רגלית לעבר המעבר, מעבר ירוק, מופיע לנו פה כולם, כולם יכולים לפתוח, נכון? כולם יכולים לפתוח פה ולהסתכל? כן. כן, יופי. אז מה שאנחנו עושים פה, אנחנו מתחילים תנועת מהמוצב פה. כלפי מטה, לגבי הגדר, תנועה רגלית, כל המחלקת חיר, ומתמקמים פה הטנקים לחיפויים לעבר הגזרה. לאחר שהגענו לנקודה הזאת, אנחנו עוברים בעצם לשלב בלגיה. משלב בלגיה, פלג, שקד וניצן, אתם פורסים פה את הכוחות לחיפויים כלפי גזרת האויב, ומה שהמחלקת מחלקה 2 עושה, מתחילה תנועה רחובה. על עבר הגדר, הם הולכים לעבור מנקודה הזאת. כולם מזהים את הנקודה למעלה? כן. נקודה ירוקה השנייה, ויופי, המטרה שלהם זה בעצם להמשיך לנקודה 75 ולתת לכם חיפויים בזמן שאתם תנו רגלית מתוך התא השטח. לא הבא עד כאן? עד כאן. מעולה. אנחנו לא זזים מבחינת התנועה הרגלית שלנו בפנים עד שהכוח טנק לא נותן לנו אישור שהוא ממוקם ומצליח לזהות את כל הקו הראשוני של הבתים. אנחנו לא זזים מילימטר. אנחנו עכשיו הגענו לשלב גרמניה. אנחנו מתחילים תנועה מבצעית עכשיו של הכוח החיר לעבר קו הבתים הראשון עד לנקודת הסוללה. נקודת הסוללה נמצאת פה. יש כאן סוללה, יש פה מין גומחה כזאתי שאפשר לתפוס שם אחלה חיפורים לפני בעצם הסתערות. תנועה של הצלפים מקביל קורית כאן על הציר הצהוב וחיפוי מלא כמו שאמרתי של שריון מנקודה 75. המלט, מה שאתה עושה, אתה בעצם כל הזמן בחיפויים ונתן לנו דיווחים לגבי מה שאתה מזהה מעטה שטח. דנמרק. מה שקורה בדנמרק זה כבר שאנחנו אחרי התמקמות פה על הסוללה. רק אחרי שאנחנו מתמחים פה לסוללה ומתחילים לפתוח באש ולרתק את כל המתחם של הקו בתים ראשון, של כוח החיר. מלט, אתה, יש לך את הנקודות שאתה מכיר להפיל את בנייני A, B, C ו-D. תמל לך אותם גם על המטרה. וכוח 2, מחלקה 2, מתחיל תנועה רחובה בעצם לכיוון הכוח לצמצם אלינו. אני אתן לכם חדל, פלג ושקד, מתי שהכוח מתחיל לחצות אותנו, שלא יהיה פה מצב של דוצים עכשיו ונעיף פה מטולי לכיוון הטנקים שלנו. זה עד כאן. הולנד. טנקים הגיעו לנקודות, התמקמו עכשיו על הקו בתים ראשון. הנמירה חנתה על הבית עם הסימון הכחול פה. אתם פורקים רגלית ובעצם חוברים לכוח הרגלי בזמן שאנחנו מתחילים לצמצם לכיוון הקו בתים ראשון. זאת אומרת שרק כשהטנקים מתמקמים בנקודה הזאת, זה מעין חיפוי לפני דילוג. פלג ושקד, אתם לוקחים את הכוחות שלכם, כל אחד למתחם שלו. שקד. לכיוון הבית הירוק ופלג לכיוון הבית הכחול. מה שאתם עושים במיקום,
אתם מחכים לכניסה של בעצם, אחרי שריטקטים ואתה בתים כבר בשלב גרמניה, אתם בשלב הזה כבר נכנסים פנימה ומתארים את הבית. לא תתקור? סבבה. וינה, אנחנו מתמקמים כבר, זה אומר שאנחנו כבר השתלטנו על הבתים עצמם, אנחנו כבר בפנים ממוקמים, וזה אומר שעכשיו אנחנו רשאים להמשיך לשלב, שזה המטרה שלשם מה הגענו, להשמיד פה גם את הארטילריה. צוות, הנדסה, אתם, אחרי שאתם מכנים פה את הכלי שלכם, אתם חוברים לכוח ואתם תישארו תחת הפיקוד של פלג ושקד. ומתי שאני אתן לכם את הרשאי, אתם תיכנסו עם עוד שני חבר'ה שאני אקח מאחד הכוחות, ותתחילו להטמין את האמצעים שלכם על שני הנקודות ארטילריה. הטמנתם, כמובן אתם לא מפוצצים שום דבר, עד שאין את המתן באש. חוזרים אחורה, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לתפוס פה איזה בית בהגנה, ולהתחיל פה עכשיו לחימה אל מול הקו האויב. משימת האפאצ'י. אפאצ'י אתה, מבחינתי, זמין לכל קריאה בקשר, כל דבר שמגיע עכשיו מבחוץ, מהאזור הצפוני לכיווננו, אם זה רקמים, אם זה רכבים כאלה או אחרים, אם זה חוליות גדולות שמתקרבות, ואם זה השמדת מתחמים שמפרים לנו בדרך, אני אתן לך בדיוק מיקום מדויק, אני אכווין אותך במדויק כמה שאני יכול בתוך הטאבלט, ובדיווחים, ותאשר לי שאתה על זה ותרשה לבצע אש איפה שרלוונטי. סגור? יאן? אנחנו סגורים על זה? אנחנו... סבבה. זהו, מבחינתי זה התקטיק, מהרגע שתפסנו פה את המתחם, אנחנו צריכים לנקות אותו, אנחנו לא מתקדמים ולא נכנסים פנימה עמוק, אנחנו נכנסים פה מול צבא ואין לנו מושג מה קורה אחרי הקו בתים ראשון, אנחנו צוות לא גדול. במקביל, מה שהולך להתנהל גם באזור הזה, יש פה לחימה של עוד פלוגה א' שנכנסת, שהיא לא קשורה אליכם, אתם תראו פה לחימה שקורית, ואנחנו נהיה בקשר איתם, כרגע לא רלוונטי אליכם. שאלות עד כה? סבבה. אור, אנחנו סבבה? אור. מה אתה? אני ברוח. אתם נעים עם כוח אחיר, עד הגעה לנקודה של הקו בתים ראשון, אני אמקם אתכם שמה, איפה תוכלו להיות רלוונטיים. יש לנו כאן, פתחו כולם טעפות, יש לנו כאן... שתי צמתים מרכזיות, שקראתי להם מפוצלת 1 ומפוצלת 2, שאלה זה רוב ה... כאילו, האיום יחוס שבעצם ניתחנו לפני, שהם כנראה משם יגיעו רוב הכוחות. מלאט, אתה איתי? כן. משימה שלך, אתה סגור על איפה נמצאים הבניינים? אוקיי, אני שמה לך מפה. אתה רוצה לגעת בדגשים? דגשים... כן, ככה. גשם, מישהו נכף שם השתיק. אוקיי, דגשים, חבר'ה מפקדים, כל השימוש בסיטאב, כל מה שאתם מזהים, כל מחלקה שאתם מזהים, כל רכב כזה או אחר, אם לא נשתף מידע, זה לא יהיה רלוונטי, ואנחנו נפספס פה דברים, אנחנו נהיה בסיכון מטורף, להשתמש בסיטאב לסימון מיקום של כל דבר שאתם מזהים. לגבי מנהרה, יש מצב שאנחנו נמצא שם פירים של מנהרה, זה בתוך, לרוב הם בונים את זה פה בתוך הבתים, כל מיני כניסות של דרך ביוב, חורים, מנהרות שהם בנו, אתם לא תפססו את זה. מי שמזהה את הדבר הזה, לא לוחץ על זה, לא נכנס אליה, לא שום דבר, מדווח את המיקום, מדויק למפקד שלו, והמפקד הזה יעביר את זה אליי. סבבה? יופי. דוצים. חבר'ה, לשים לב איפה אתם שהולכים לשחרר את הכדורים שלכם, יש פה ירי מבוקר שם מול להיות, לא להתפרע אם זה מטולים, אם זה רימונים, כל דבר, תשימו לב לאן אתם יורים, תסתכלו רגע ימין השמאלה, איפה החברים שלכם נמצאים, איפה המחלקה השנייה נמצאת, לא לבצע סתם ירי קדימה בלי שום בקרה. תראו בכניסה למבנה, חבר'ה, גם פה, לא להיות רמבו. לפני שאתם נכנסים לתוך מבנה, והמבנים המיועדים אליכם, של קו הבתים הראשון, להשתמש באמצעים שיש לכם, יש לכם מטולים, רימוני רסס, יש לכם מטדורים, הדברים האלה לא נועדו סתם שיהיה לכם ליופי, תשתמשו בזה, תגנו על עצמכם, תתרום כוחותינו בסוף. אתם רוצים להיכנס, השאיפה להיכנס לבית שהוא ריק ועם גופות בפנים. בבא? זהו. כן. אור, שלך. אפשר להתחיל. אור. כן. אחלה. אז... טוב, כמו שאתם שומעים, התחיל ריכוך ארטילרי על היד, אז זה הזמן שלכם להתחיל להתמקם.
תעלו כולם לרכבים, תעלו לבדיקות קשר, תעשו אצלכם מספרי ברזל, תראו שאתם סגורים על הכמויות ושאין שם אחד. יאללה, תזמין שלך קיבלתי. שקי את פלא, כל אחד קחו רגע, כל אחד את הפינה של עצמו, קחו בדיוק חצי דקה רגע, סגרו את הכוח שלכם רגע, סגרה האחרונה אישית, ותהיו מוכנים ליציאה. יאללה, החבר'ה שלי, זה פה, למבנה הירוק. אורן, אתה רשאל לעלות החבר'ה שלך על הכלים ולהפניע. יאללה, איך אמרו שאתם רוצים לראות? בוא, אני אנסה לא להירדם במשימה הזאת. יאללה, עוד מלחמה. שומע אותי? כן, יאללה. תודה רבה, נכון? יש לך קשר, פלג, אני מלך. שומע, שתיים, אתה מקבל אותי? בוא בוא רגע. טוב, יואל פליק שם ונט. יואל, אתה 14? 14, תודה 14. תפסיק לי כבד. שלוש מקודקוד. מאיפה? יואל, אתה קשר? מה אתה? קטעת קשר? שלוש מקודקוד. אני סמל, מטאדור, קשר מאפקץ. איכל, שתו רגע. הכל טוב, אני אחד. לא בגבוש. אז איך קוראים לך כספיתו? אייל פה. אייל פה. תאי, נראה לי כספיתו. אני פה, מה אתה רוצה? מטאדור. אוש שלו. אני חמש מקודקוד. יוני קרה. שאול שלו האחרון. פרופונגו. תכלס שקד אני כספיתון. קשר, אין קשר לכולם, יש קשר רק לי ולשאול. חמש מקודקוד. אתה על 14, אתה לא על... ולי יש קשר גם, קשר... סבבה, אני רק מולך. לא צריך להעניין אתכם הקשר, רק תהיו קשורים אליי. בסדר, עושה מה שלנו, רק צריכים, אתה רק מזכיר. יאללה, באמת הצוות השני פה, מבלבל לגמרי. בואו, אוקיי, אוקיי, שקד בואו. אני אחד. שי 2, יאיר 3, אייל 4, סבבה? יש. וגם הבתים, הבתים משהו בזמן שם, משהו בזה, כמה בתים. זהו, מסתדר, עולה טוב. רק, הדבר הכי חשוב לי שחשוב להשתתף אותו. אנחנו הולכים, אוקיי? בסוף גרמניה, אחרי הציר כחול סוף גרמניה, אנחנו נעשה דילוגים משם. בסדר? לצבע את עצמנו בירוק? תגידו, בסדר, אנחנו בלי דילוגים, אנחנו קשרים, אנחנו שרים אחד את השני. זה למה לי ולשאול יש קשרים. שאול סוגר את הכוח, אני מוביל את הכוח. מבחינת דילוגים. בסדר? הסוללה, הדבר הזה קוראים לך סוללה. תופסים פה, הנגב, הצוות שלנו, הצוות של פלג. אם יהיה לנו מטרות להוריד, אנחנו מורידים. ואחרי שיש לנו אישור לעבור את הסוללה, אנחנו מתקדמים לבית הירוק. דור שלך. אוקיי? יואל, אתה יודע להתקדם את הדור? כן. יפה, במידה, ואני אראה שאנחנו באמת מתמרים. יש לך אותי, אני חובש. אני אתן לך פקודה, אתה נותן טיל, תקשיב, מצדי שהבית גם יקרוס, כן? קוד קוד משתיים, כמו שעדי אמר, אנחנו נכנסים לבית, קיבלתי. שי, אתה בקביצה, אתה נכנס איתי ראשון, אוקיי? אוקיי. סגור? אתה מוביל את הקפיצה. אני ואחות שזה מיכאל. אש חופשי, תקשיב. טליבן. שתיים בטחם, שתיים בטחם. אני אוהב. יאיר, אתה קלה, תהיה אחד בסוללה. סבבה, אחרי בהתקדמות אל הבית. כל דבר שחוצה חלון. דילוגים, גם בדילוגים. אוקיי, אני בלי מחשיק, כן? ברור, אף אחד לא מחשיק. יאיר, תסתכל את המסדרון הזה. אתה רואה מה אני עושה עם ברווה? המסדרון הזה, בהליכה אל לבית, אני רוצה שתהיה על המסדרון הזה. כל מה שקופץ, כל מה שיכול לסכן אותנו, את הצוות של פלג, אתה מוריד. אחד יש שם שקד. אין לדעת. מבחינת ילינג, וויספר, מתחילים מוויספר. בבית, יאיר, קטנטנה אני איתכם. תקשיב. וזה למה גם לשאול יש קשר, שהוא יכזה מאחוריכם לסגור את הכל. בבית אתה תופס חלון, סבבה? אחרי שאני ושי פרוצים הביתה, אתה נכנס, נתפס חלון, תופס לאזור הזה. אוקיי, המטרה שלך, זה לזהות את המשגר של הרקטה. אוקיי, כן, אייל, אתה יכול לעלות על קטעים 2? תשמע מי צורח, תשמע מי נופל. אתה ויואל צמד. אני אעבור שם, הגיע למחסור. אתה ויואל צמד, אני ושי ויאיר, חוליה. שיש הרבה פצעים. סבבה? שתיים מקודקוד. יאללה בוא נדחף שפים פה כבר. כאן שתיים מקודקוד. דוח מצב שלכם. בלי כללות, בלי שטויות. אנחנו בכלים, מנסים להסתגר רגע על המחשב. קיבלתי דעת כאן שאתם מוקדים, קראתי ברגע שאתם מוכנים להתאפס על עמדות. כחול הכחול.
אחי, יש פה גם טרמי, וואו. שקט, פלג, שקט טורים, את מוכנים ליציאה. אתה רוצה שתהיה קובוס? יאללה, בוא נעשה גם מספרי ברזל. חייב, כבדת. בוא נדמו. לכיוון הזה, תשיג לי. עדי. זה משהו טוב, אבל דיר בה. אבל אם צריך... בטח, בטח. מה זה? מה זה? פאטה, נורי. אוקיי. למי? אני... מה לשים? אני צריך אמרלים. לשים? כוונת לנגב. לא, לא. הביא שלו, הביא שלו. פאק. בטח. לא, זה אני אביא לי, אני אקרא. צריך מאפרו. מה? שם במאפרו בצהל. מה אמרל? סקד, לאחר אני שטרמי, אחי, זה שלוש טרמי. אתם יכולים כבר על אמר? תאבד מטורפת. לא אמר, אתם מקוח ברגל. עדי. יאללה. היטב, איך נשמע? נוודאית הפעם שנייה. דנמרק, תחילת דנמרק, אני מוריד פצצות. מתחיל להפיל את המטרה. זה משנה הסדר שלהם? לא. תראה דנמרק, עניינים באוויר. תלוי. יאללה, בוא נזכור שש. תעשו פשוט, תמציאו בחונים בכוח. שאו חונים בכוח. חונים בכוח. קודקוד מאחד, קבל, אני מתחיל תנועה לעבר הגדר. פלג, בוא רגע, פלג עצור. תגיד את הנקודות. אתה פשוט מדווח בקשר אנגליה, בלגיה הזה, שאתה מגיע? לא, צריך יותר מדי. אפשר, אבל הכל טוב, אני אדבר לך. תחזור אחרי פשוט. יאללה, חבר'ה שלי, יואל. תסדר את החבר'ה לתזוזה. למה לא שמע? יאללה, בולשיט, בולשיט. כנראה עסוק. איפה הוא? עצרה. יאללה, יאללה, ככה זה הרגע. נשמע את ההמשך. יואל, אנחנו פה. למה, אתה לא שמע אותי, כאילו מדבר שם. עכשיו אתה שמע? מקבל, מקבל. יאללה, בואו לפה, בואו לפה. בואו לפה, בואו לפה. יואל, לפי המספר. בואו לפי זה בתנועה. עדי, איפה עדי? אייל, יאללה, תגיע. יאללה, בבקשה, אתה שומע אותי גם? 2, כאן 4. אייל, 4, בוא. אייל. יאללה, תחילת אנגליה שלנו לעבר הגדר. יאללה. כאן 2, קיבלתי. יאללה, מחסנת בהכנס, כוח מוכן לכם. אבל למה אני אובה לחיפה? אני לא רואה אותך. חכו שנייה. זה לא יחד. בסדר. אין אמרה לי למפקד? תן ספרינט, תעקוב. עצירה, עצירה. עצירה. תחנות 2, כאן 2, עמדותינו במקומנו. עצירה, עצירה. עדו, תודה. אני רואה דרך דרך הכוון. יאי, תמיך. רדו לפי האפשרות זרה. לא, הוא FK. FK. טוב, בסדר, אז עזוב, אנחנו ממשיכים מלעדו. אה, לא רואים כלום. לא, לא רואים. אתה איתנו פה בכוח, נכון? שום דבר. אני רוצה שאף אחד פה יהיה על צעקות, כולם מעוזר לחישה. כולם מוזכר. That's a marsh. כל התחנות, קבלו אנגליה תחילת נועה הגלי שלנו. אני קודקוד, חכה רגע, הכוח התפצל, חשוך מאוד. הוא תדאג שכולם יצמצמו גם בריצה. הוא מצמצמת. שהם יעברו. יאללה, יואל, תזדרזו כבר. מביא אותם. תחנות 1 ו-3 מתקודקות, תעטו בבקשה בכסף שלכם חבר'ה מאחורה. אור, כן, המשך. יואל, תנו לי מיקום. 1 ו-3 מקודקוד, תעטו בבקשה. מגיע. תקד. אפ. מה נשאר קורה לך אחי? 1 ו-3 מקודקוד, כרגע תעצור כוח. תבל, קיבלת את החבר לך? הם לא פה, קיבלתי. איפה הם? יצרו את כולם, תביא את כולם אליך.
אני אשאר לגמרי בקשר, שתקשיב. לא, ברור, אבל הוא אומר לי אנחנו קצת התפסלנו, אני לוקח את זה כקצת. יואל, שתיים בית כזה, איפה התקדמת? אני פה ליד צוות של פלג, חשוך ברמות. אנחנו פה מצד ימין בשיחים. אני עומד. רוץ. איפה כולם? איפה עוד שלושה? יואל, איפה החבר'ה? אחי, נעלמו, לא רואים, לא רואים כלום. הבהירות על אפס, כאילו המצח שחור משחור, לא אי אפשר לראות משהו. שי, עצור, אל תתפסלו פה, שי, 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 תשארו איפה שאתם, תשארו. הם פה, תשארו איפה. יאללה, תקשיב, יואל, טור. אוקיי, יאיר, אם אתם מתרחקים, תרוצו, אייל, גם אתה. אבל לאן אנחנו? תסתכל, תצמד למי שמולך. יאללה חבר'ה, חלאס. אז איפה שי? שי פה. פה. איפה זה פה? פה, מולך אחי. אתה לא עדכן את אחי. איך האדום רוצה? אתה כינו את זה אצלך? כל הכוח פה. קדם. אחד מקודקוד, אתה כינו אצלך? לא בעל, אני אתקן. שלוש קודקוד. שלוש תקין. יאללה, ממשיכים תנועה, לא לרוץ, תורידו קצב, הכל בסדר. יאללה, מתחילים תנועה, להיות עירניים. קודקוד כאן שתיים. חבר'ה, שימו לב לאן אתם מכוונים. יאללה. קודקוד כאן שתיים עבור. איך שתיים? כאן שתיים, אני בעמדות, אבל לדעתי יש איזשהו בעיה עם הפילד אוף ויו, אנחנו או שיש ערפל מאוד כבד, אנחנו פשוט לא מצליחים לראות את היעד. שתיים, כאן ארבע, אני מאחוריך, אני מגיע למסדרון שלך, אני אסביר לך מה הבעיה. רות? יואל, תוודא שכולם בטור. תודה, ארבע, תראה להם את נושא ה... יאים, בסדר, שתיים, כאן שתיים, בטח נשמע. יואל, לא כזה חושב כמו שאתם תארים. יאיר מתעבר פה, אנחנו בסדר כבר. לא לרוץ, אין צורך לרוץ, נשקים למטה, להוריד רגל מהגז 1 ו-3. אני יורד לריצה קלה איטית. תוריד לריצה קלה, יאיר בלי אוויר. אבל יותר מדי לפני. איך אין לו סטמינה? תגיד לו שיסדר בטור, יואל, כפרה עליך. אני מנסה, הוא מתבזר פה, אני מנסה. החבר'ה פה על סטמינה, אני מוכר אחר אפשר את הכסף. מה זה? תשתיתם לקודקוד? לא שומע? איך אתה רץ לאט? החבר'ה אין להם אוויר לרגע, לא מצליחים לרוץ, תוריד את הרגע כסף. שתיים בית, מי שתיים פה? בוא תעבור שתיים. עכשיו יש לך קשר, תקין? יאיר, איך אין לך סטמינה? חיובי. עוד קיבלת את עמדותינו במקומנו? אני לא רואה כלום. כלום. מה אתה רואה? יש לך סטמינה או אין לך סטמינה? אז עמדותינו במקומנו. אני בסדר, חוזר. שים לב, היעדים נמצאים באזימות 29, בטווחי ה-2000. אנחנו כרגע בחיפוי לטובת המעבר של מסגרות 1 ו-3. האם קיבלת? אי שר. וואי, זה מה עם אחי. תפס על עצמך, אתה נכנס... תעצרו פה רגע. תגיד להגיוני שהגיע למצב של סטאפיון. כן, כי הוא דפק ספרינט, כל הריצה למטה, אחי, נשק למעלה. ראיתי מה הוא עשה. אמרתי להם, זה לא רמבו. רגוע. אין אפשר לטפל בזה? כבר המים סי... הוא עליה... יאללה, קדימה. שקט, תביא אותנו. איזה פאץ'. אחד משלוש, אשמח אם תעשו איזו עצירה קלה לחבירה שלנו. בואו, תעצור אותי. יאללה חבר'ה, יש לנו תנועה איטית. יאללה, יאללה, תחלנו. עוד מוגן, נמשיכים כאן. נעלה, אני עובר בשאלה של ה-ICA. קודם כל, קבלו, אמרו לך ממש עוד קטנה, עוברים לבלגיה. עשו כוונה על פי סדר. אחד קיבל. שתיים קיבל. כל היום הטסתי את הפאץ' שלי. ארבע קיבל. חמש ואחרון קיבל. עדיין התחלתי לפרוט גנדל.
אחד ושלוש מעבר ציר. אני מחפה חבר'ה, תעבור לצד השני. יאללה, מחפה לימין. איפה הנקודה שלנו? צד ימין. שלוש תעבור אותה, אני אחריך. תחנות שתיים כאן, שתיים, שימו לב, מסגרת אחת ושלוש עוברות כרגע במעבר. אנחנו שתיים בן אדם מחפה לקצר, אני לרחוק. יאללה, עדי תעבור. יאללה, קדימה, אחרון. שקט, תחצה, אני מחפה. יאללה, אחרון. יאללה, אחרון. תשאר, תחפה על החבר'ה של פלג. יאיר. מי? אחד. תשאר, תחפה על החבר'ה. תעבור בבקשה, אתה מרושטת לכיוון. בלי קשר. תשאר איתו? תפוס את הכיבל הזה. לא, אתה יודע מה? יואל, תשאר אתה, יאיר, תבוא איתי. קיבלתי. יאללה, יאיר, בלי שטויות. קדימה, אתה לכיוון מזרח. אתה לכיוון מזרח. שקט, לא בתקוח לשם. לאן? אחד ושלוש, האם קיבלתם? תקבל אתה ענה כרגע לכיוון צפון מזרח, תפוס את החבר'ה שלך שם, תפיל אותם שכיבה, כנ"ל שלוש. זהו שלעדי? כן. יואל, ברגע שפלג מתחיל לעבור, תעבור אותה. תן לנו 200 שלך שם. לא יודע למה. קיבלתי. למה אני כזה שמן? אתם רשאים בהפגזה של מיסוך השם. יאללה חבר'ה, בואו נעבור. עדיין מקודקוד אתה רשאי תנועה. מעבר לבלגיה, כל התחנות מעבר לבלגיה. כאן 2 קיבלתי, תחילת תנועה שלי, 2 בית כאן 2 עבור. טוב. ועוד אני מתחיל תנועה, סע אחריי. קבל כוח של פלג בצד, למה אנחנו שלושה? למה? איפה שי? שי, תגיע אליי. יואל, תגיע אליי גם. עובר. כמובן. בוא, אתה... חבר'ה, אנחנו עכשיו עברנו את הגבול, סבבה, יואל בוא תקשיב גם אתה, עברנו את הגבול, עכשיו להיות חדים, כל אחד מה שאמרתי לו, סבבה שי. שתיים כאן, ארבע, אנחנו נזרוע בהכיף של שתיים. ברגע שבגיעים, אם חוצים התקלה בדרך, אתה רשאי להגיב. סבבה, אייל, תשמור על עצמך. כאן שתיים, תחילת תנועה שלי. יואל, תהיה בהאזנה אליי. קיבלתי, מה לגתיים עיניים עלינו? האם אתה מזהה את תנועה חייגה על קו בתים ראשון? או בין קו בתים ראשון אלינו למרושטת? 2 בית כאן 2 עבור. תבור. אתה אחריי? רוץ, אני מנסה. טיפה מנסה להזדתר פה. רוצים לבד גדר יותר מדי. אתם נוסעים, אתם יורדים למטה לגדר, שהוא אחריי. מול החזק. פרסו פה בבקשה, פתחו פה קו רוחב, פרסו אחד מהשני. אנחנו יכולים להתחיל או ש... ממש ממש לא, לא, לתפוס פה עכשיו עמדות, להתפרס פה רגע לרוחב, לא להיות צמודים אחד לשני ועיניים לכיוון הקדימה. אתה האמת כאן ארבע, האם תרצה לעקוב אחרינו, אנחנו מסתורים. לא ימינה? בואו תתחיל תנועה, אנחנו נתחיל אחריכם. יאללה. אני ממליץ לך להסתכל בה, פשוט במשואה טוב כדי לנסיעה, ואז אתה תראה אותי טוב. תודה רבה. יאללה, המשך תנועה שלי. שי ימין קיצון, שורת רוחב. יאללה, בוא תהיה לידי. לאחר מעבר של שלוש, אחד אתם רשאים לעבר מרושטת לכיוון צפון מערב שלכם. אני צריך לעמוד, יש דשא. אה? אני עומד, יש דשא. חמש מקודקוד? יש דשא, עוד כלום. שלום, מקודקוד. אתם פותחים תמיד בכיוון מערב, מזרח של המערב. לא נצטרך אתכם שתהיו עם כיוון מערב לציר בננה. קיבלת? עוד קיבלתי. אמרת שגד. זה נראה נקי הכל. יפה. שי, בוא נצא שתי דלם סיכון לתקווה. יאללה, בוא נסתדר לתור. תור לכיוון התנועה. יאללה, חבר'ה, תור לתנועה. ביי. תור לתנועה, תור לתנועה. יאללה. כדור בתור. מוכנים לתנוע. שי, תחליף עם יאיר. שי. וואי, אחי, זה... קודקוד מחמש עבור? מה זה לא משנה? המשך. אז קודם כל זה, זה משנה. יאללה. נעתק מהחיר ולהגיע לנקודת חיכוי של פירבננה. עוד קיבלתי, איישה. קודקוד סופה הדרדר של ריקוד, איך נשמע? שתיים בית וארבע כאן שתיים, מחזית לנו כ-200 קצרים, נמצא ירוק המערבי. אני עובר ראשון, אחריי ארבע, שתיים בית אתה סוגר תנועה.
כיף. כאן ארבע. שי, בטי, שם. אובדני, אומר. שי. מי מקבל את מזכר של ריקוד? קיצון, יאיר, אתה ימין שלי. קודקוד בזלת מקבל. ימין שלך. ברוחב עושים. קודקוד בזלת מזכר של ריקוד, אני מעלה נקודה ירוק, משקיף על ציר בננה, אשמח לכוחותינו, אויב, איזה משימה אתה רוצה שאני עושה. ימין קיצון, שי. כרגע אני צריך אותך עם עיניים לכיוון הצירים שמגיעים מכיוון צפון לעיר. כל מה שמגיע משם מבחינתי אתה רשאי להפיל. אם זה רכבים, אם זה חוליות גדולות, לתת דיווח ולהפיל. קבל שקט, אתה יודע למה עד שרואים אותו? בבן ציר מישמיש לסרוק אותו. אתה רוצה את שי ימין קיצון או אותי קיצון? כל כוחותינו נמצאים כרגע דרומית לעיר, אז מצפון לעיר אני רשאי יש חופשית. חיובי, מישמיש, מנגו וקיווי שלך וטוט. אשר מישמיש, מנגו וקיווי, ואני חוזר, כל כוחותינו נמצאים מדרום לציר תפוס, אז אני יכול צפונית אליו חופשי. חיובי. רוצה לדווח לך בהמשך, שים לב, אני עם שישה גרזנים, 500 נזמלים, אז אם יש לך משימה שאתה רוצה לשמור אותי קצת יותר קרוב אליך, אז אולי זה עדיף. קיבלתי. יאיר, שומע? שתיים כאן, ארבע, עצור, שתיים בית טיפה התברבר בדרך. מלוכלכים על הגגות. אפס ארבע שמונה. תזכור את זה. אפס ארבע שמונה. שתיים בית כאן, שתיים אבו במשרה, אתה רואה אותי במשרה? כי אני לא רואה אותך שם. חיובי, אני רואה אותך. אני עכשיו מתקרב לכיפה 75. פשוט תעבור במעבר ותגיע לכיוון 75. זה מלפנים להציר, נכון? כן. על הגג איפה שצריך, כרגע פשוט אל תראה, תהיה... תדע שתהיה בעניין. שאם יהיה יר, פשוט ישר תפנית את המבט שלך לשם. שקר, אתם שומעים פיצוצים? כן. יריות, לא פיצוצים. וגם פיצוצים כאילו של נפילים? לא יודע, שמעת? אור מדרדר של ריקוד, תעלה מולי במשני, בבקשה. כן, שומעים עדי. קודם חמש עבור. תנה חמש. זהו, סקן קודקוד, אתה רשאי בתחילת הפגזה של מסוך השן לפנינו. זהו, קודקוד גוזל, אתה קיבלת? קודקוד גוזל, דרדר של ריקוד? המשך. גילית אותם, זה יעלה אותך את אור? גילי. טיים מקודקוד, איך מצב? שתיים קודקוד? כאן שתיים, הוא תבוא. האם אתה מוקי? כאן שתיים חיובי, אני מוקי, שתיים בית שלי טיפה הסתבר, הוא עוד קטנה הצטרף אלינו, אבל אני בעין על המטרות, כרגע לא מזהוי בגזרתי. קיבלתי, כל התחנות קבלו, אנחנו עוברים לשלב גרמניה, 1 ו-3 אתם רשאים תחילת תנועה שלכם, 5 אתם מכיוון מערב שלנו, מתחילים תנועה. יאללה חבר'ה, יואל, אנחנו מתחילים תנועה לכיוון היד. עכשיו צריך. עוד, שתיים בית כאן שתיים, אני מזהה את התנועה שלך, אתה מגיע אליי. חיובי. בסדר, ארבע משתיים עבור. כאן ארבע? קוד, שקט, אתה יכול להבליק קטנה? אני מציע שתהיה בעמדות הקוריות, שבמידה ויתחילו לראות עליהם שאתם לא תיפגעו. כאן ארבע, נמצא בקרבה של הקטלן, אנחנו במחצה ו... עושים אש נראה לי, עושים אש. קיבלתי את זה. אחד,
1-3 מקודקוד אתם בשל כמו המוסד ימין לציר בננה תחנות, אני חוזר מעבר לגרמניה מתחילים תנועה רגלית לתוך השטח יאללה, תחילת תנועה חבר'ה תחילת מהר תחילת מהר אחד, לצמצם לשם יש חדים ולהתחיל תנועה כאילו אני עוקב אותך על הדרך כן, אני על סיסי, אני על... אה, הנה, הנה 1-3 יש לי עיניים על הציר, אם תצליחים אותי, אני אקן להכוונה יואל, תעביר לחבר'ה גם מי ששומע אותי עכשיו שניים, בית כאן שניים בגלל שיש לנו עבירה כמו עולים, עוברים את הפולדרים אם מישהו מזהה מה אתה לא שומע, אתה עובר קדימה בצעקות, כולם עוברים לילים אחד מקודקוד בוזל, תעבור בבקשה מצד מזרחי לציר בננה לצד השני או תישר 5-1, אתה מתחיל לנוע עכשיו על הציר הצהוב וחיפויים שלך קדימה כל הזמן לכיוון קו בתים ראשון אחי, מה אתה מגזים? אתה רואים ממש טוב כאילו 5-1, בוזל, אתה קיבלת? אני בלי אמורל כאילו אתה נע במקביל ל-1-3 מכיוון צד שמאל שלהם מצד שמאל לציר בננה, אשר קבלה קיבלתי למה יש תתגייס, יאיר? 2-1-2-1, אני... אני עולה בבקום, לא רואה כלום יאללה שי, חלאס, אתה בהירות אחרי זה שנעצור, פעם בא שנעצור 2-1-2-1, קיבלת בעמדות עבור? עוד כבר אני מעדכן אותך שים לב בעד עם 146 ניתן לראות את מסגרות 1 ו-3 עד כאן דובוטוס, דובוטוס עד כאן תגידי רק שתמלא אותם, בעין יקד, אתה רוצה אותם פרוסים או בטור? בטור לא להגדיל ראש, תגיד לחבר'ה מה אתם? 5-1, אתם על הקיר שלכם, נכון? כרגע מרוצים מההתנהלות שלנו, בוא נמשיך יואל, תן לי מבט שמאל שתיים מקודקוד בזלת, האם פתחתם באש? עם פלג בטווח ראייה שלנו כאן שתיים, אנחנו מבטאים ההסלקה פעולות חשודות כרגע לא יורד כיוון היד שלו כ-100 קצרים, 200 קצרים מאחור תודה שתיים, בית כאן שתיים עבור רות עבור גולדסטיין שתיים כאן שתיים ב' רות עבור קטנה קטנה שי תעביר ליער שישים עין ימין על המיוערת פה שתיים ב' כאן שתיים באלף ב-89 ו-90 בטיח 1736 ניתן לזהות צמד מבנים ביניהם עץ בודד עד כאן אתה הולך עם הנשק למעלה רות, המבנה הימני גזרתך, המבנה השמאלי גזרתי קיבלת? יואל, תעביר ליאיר שפשוט תסתכל לשם, לא יכוון לשם רות, קיבלתי, איך אנחנו? לא שרים? אז עימות 86, נראה שיש שם חוליית חיר קודקוד כאן 2 צ'ר 2 בצומת הראשונה של דין ומצוצלת אחד, אני מזהה שם כוחות, אני רשע יש לשם חיובי רשע שלך בכמה כוח? שלנו? תחנות 2 כאן 2, עזיבות 86, יח 1732, עלה כוח חיר החיים אש, 2 ב' כאן 2 אש קיבלתי, פעם באה שהטריות תקרו סגור, תעדכן אותנו ש... לא, לא, עכשיו הם עולים סגור סגור יאיר, אתה איתנו? יאיר איתנו, יאיר איתנו יש לך סטמינה? טיים בית לרוץ לא, ללכת כ... טיים מטרה ללכת איתי? טיים בית כאן שתיים, על הגג של המבנה הדו-קומתי על הצלף, להשמיר אותו חבר'ה, שאתם הולכים, תלכו עם הנשק בדאבל קונטרול שיהיה למטה בסדר, זה ייקח לכם פחות אנרגיה כן, יאיר אלו קרה לי, מה אתה עושה שי? תנועה איטית, יאיר הליכה שלוש עוד עוד כאן שתיים עבור זה המזלזל המשך יאיר, אתה לא יכול ללכת כאן שתיים רות, אני מציע להוריד קרב על המבנה הזה זה מבנה שנראה שיש בו לא מעט מלוכלכים מבנה דו-קומתי הוא יהרג את כולנו
קיבלתי, האם מדובר על בניין B? נעבור להליכה איתית, כאילו אין לי מה לעשות. אני אומר פשוט תפצרו אותו בטלקוט. אתה שביטן לקוטקוט? שדיר? הוא עם קצב הליכה מאוד איתי. זה מעכב אותם. דיים, ארבע? קוטקוט כאן. ברור, ברור. אולי יש באגן שלו בזה, אם מישהו יכול לבדוק את זה. ולאם אתה מזהה מתחם A מסומן באדום מכיוון מערב ולצוות אחד. מיד מולך למקשקשת. קוטקוט בחמש עבור? כאן ארבע. יאללה חבר'ה, אני מקווה שומע עם הפיצוצים, תעזרו לי עם הדבר הזה, אוקיי, כל מה ש... חדל על הקשר, חדל על הקשר. הוא איתי בקשר. יאיר, אתה בטוח יכול ללכת? תגידי, אני רק לכם. לא, לא, לא. המשטר של ריקוד מזהה מתחם A. צפון לציר תפוס. יאללה, יאיר, כפר עליך, תקל עליי במשימה הזאת. כל דבר, אני אצטרך לעשות את זה. איפה כוחותינו נמצאים? אבין כל כוחותינו נמצאים מזרחית לציר בננה ו... הדרומית לציר תפוז. אתה רוצה שאני אתן עוד מטח עשן? אני חוזר, מתחם אלפא מצפון לציר תפוז, אם אני לוקח את מפגש ציר תפוז לציר בננה מהצומת הזאת כ-150 קצרים צפון מערבה, זה מתחם אלפא. הישר וחוזר, כל כוחותינו נמצאים מדרום לציר תפוס ומסרחים לציר בננה. הישר משמיע את כל מה שאני רואה לפני. עד לשלוש להוריד קצב. חבר'ה, מורידים קצב ועוברים להליכה איטית. שתיים בית, כאן שתיים עבודה יפה, חדלש. יאיר, תנצל את הזמן. טיים, אתה יכול לחזור בבקשה לאחרונה לסטטוס של סיטואציה של המפוצלת אחד? שימו עין לשמאל, יאיר. לא נשק לשמאל, עין לשמאל. אין עליך. קודקוד בזלת מזכר של ריקוד. טוב. תלה לשמאל. שי, יש לך זיהוי ודאי? אותך כמה צורות אם אני אומר זה משהו עושה, אנחנו נשפיל אותו אם לא אז נכנסה אם זה משהו משהו חשוד אז נכנסה אותי לשם משהו נוטרל שי יכול להיות שנפל שלוש מחד, קבל, הותקלנו מהעצים קבל, אני שומע, מה מצבך? זיהוי תקין, אנחנו לא סגורים אם הפלנו אותו או לא יאי, חבר'ה, כולם מצב קריאה, מצב קריאה, מצב קריאה, אף אחד לא עומד. אחד, שלוש, כאן, שתיים, האם אתם במגע? קבל כי סיימנו מגע, אנחנו, אני חושב אולי להתקדם לנקות אותם. אחד, שלוש, תכווין אותי בדיוק לאיפה, אתם קבלים את האש. תרסו טיפה. מסמן לך בחכם. טיים, אה. יש, כולם תקינים, יש נפגע שלוש מאחד, קודקוד כן קודקוד מוצא ירי למטה כן אבל עוזי, יש שם שום תמורת חשודה נוספת קבל כי בטר מי אפילו יהיה תודה רבה טיים, לטיים בית, אז שים אחד משלוש, קבל סימן בחכם טיים, כאן ארבע, אם אני יכול לעבור למסדרון שלך? חיובי שומע אחד, כאן שתיים שומע, שומע היה שלוש מאחד, סימנת מיוערת משמאל שלי חיובי, מאיפה אתם חטפתם איש? קבל יותר... תתפול לנו פה מ... יותר מזרח לא, זאת אומרת שאני לא יודע איזה כיוונים זה פה, אני אבדוק אחד ושלוש, רגע בבקשה להקפיא מצב איפה שאתם נמצאים ולנסות רגע לחבור אחד לשני עם כוח יש יותר חזק קודקוד מחמש, אני רוצה לחבור לכם חיובי, בדיוק באתי לעלות מוכן, אני רוצה לצמצם לכוח אחד בבקשה
רודקי בשים לבני התקדם, מערב על המיוערת, הנעשה תצבט לבפנים, ואתה תתקדם לבפנים ונראה אם שנצליח להשתלט שם. אני מסתכל על הלמטה. שלוש כאן, שתיים. רודקי כשפיצון. תחנות בזלת משתיים, מי הכוח הכי קדמי, בכיר? שתיים כרגע מולך, על המולך. קודם כשפיצון. שלוש ושתיים, תהיה רגע בקשר מול שתיים, תכווין אותו בבקשה. שתיים קבל ברכה מסומן במעוין את האזור שממנו חטפנו ירי של מלוכלך יחיד. נראה שזה הפגדה של אותנו. בסדר, בסדר. חוט, אני מזהה את האזור, אני רוצה לבצע לשם ירי, אני רק רוצה לוודא שאתם עוצרים. שלילי, שלילי, אנחנו קרובים מדי. מי מקבל את הדבר של ריקוד? בזלת, אני לטובתך, עומדים למשימות נוספות. חם אלפא, בוצע ירי למיטה, בלוזינו שם בתנועה חשודה, עומדים למשימות נוספות. יאללה חבר'ה, מתחילים תנועה בשורת רוחב, לתוך ה... בדומה למשימה הקודמת, מיש מיש מה כוח הקיווי, שלוש חצירים פנויים, וכל כוחותינו נמצאים מדרום בציר תפוס. איתי. יאללה חבר'ה. שקט, שמעת? שורה לשמאל, איפה מי זה הולך ימינה? שי! בוא בוא בוא, לשמאל, לשמאל, לשמאל. שי, תו שמאלה. מחל! שי, שמאלו. זהו, זהו, שי, שי, שי. שי ימני לזה. חבר'ה, כנסו ליד. שי ימני ליאיר. ספרי ברזל. אתה חבין אותי לגבי הרכב, מאיזה ציר הוא מגיע? שמעת שקד. יאיר, סתכל קדימה לשם, ליציר. קדימה. חטפנו מפה אש. שתיים מקודקוד, תן לי דוח מצב לגבי הרכב. כרגע עדיין במרחב הצומת הראשונה, אנחנו במגע איתו. יאללה חבר'ה, חזרה לטור, רגע עצר, רגע הושמטו. חזרה לטור, הכל טוב. קיבלתי עבודה טובה. עד הקודקוד. עבר. יאללה, ממשיכים תנועה. עליי, יאללה. זה לא שמח. טובה. נשדר. שלוש, מאחד. נשדר. קבל, אני מלפני המיוערת, אני אמור להיות ממערבה אליך. קשר עין שלך, איתך. ברור, אני ממשיך תנועה איתך ביחד. תישאר במגע עם הבתים ועם הצומת, אני מלמד... בואנה, נשבע שאי אפשר לדבר איתם. בואו, תישאר. במבט, כן? אנחנו נשארים סטטים כרגע. כולם תקנים? יאללה, עצירה. 1-3, קודקוד בזלת, בבקשה תעצרו עם כוח. יאיר, קריאה, קריאה, עצירה זה קריאה. רד ללקה, רד ללקה, בצורה. זה טיפה צעידה בדיוק. קודקוד מ-1 כמה צריך. בדיוק, איווה. זהו, זהו, בקטנה. קודקוד כאן 2. חכה. קודקוד כאן 2, אני מזה כוח חיר, כמתיים גזרים מצפון לכם. שימו עין לא לראות. שאני אוכל לבצע אליו. כל התחנות, 1-3-5-7 לעצור סטטים ולהוריד ראשים. 1-2 ירד. חוזר לחום. אז עם 101. תפתחו רוחב לימין שלי. יש שם שתי חוליות חיר. יואל, רוחב לימין. רוחב לימין, לפי מספרים, שי, יאי, אייל. אבל זה... תוש ואחד, אין טיים, זה בתוך הסיר. בסדר. שירו את השירים, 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 שירו את יאללה, מתחילים בנו. זה לתוסקה של ריקוד, אני לא מזהה שום דבר על מיש מיש מן גובה קיווי. מוכן למשימות נוספות אם יש לך. שלוש, אחד. שדר. מה המצב שם? אני שומר בירי. כרגע לא מזהים כלום, אנחנו מורידים ראשים. רגע, מי הכוח החיר שמתקדם כרגע? כאן שתיים. 1 ו-3, כרגע לעצור, בבקשה איפה שאתם נמצאים.
שקד, אתה רוצה אותם בטור? היה כל הכוחות בפריז 2. עצירה, עצירה, עצירה. יש גפור שמתקדם. לא, לא, תהיו בטור, תהיו בטור, יואל. טוב, סגור, טוב, סגור, אלא. אל תזוז. אחד ושלוש, האם יש לכם מישהו שהמשיך קדימה? חמש מ... יואל, תבדוק רגע שכולם פה. תקשיב, תקשיב, קשוח לי עם הקשר הזה, לא סוכר. אני כרגע עם אחד. היית יודע מה הייתי אומר לך? הייתי אומר שנעלה את זה, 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 התקלה מימין, עד 80 שלנו, רגע למות, שורה לימין, שורה לימין, שורה לימין. נקודת אחד. אחד ושלוש לעצור הכוחות, יש לנו פה עוד עקיפה של תרדה, לא לזוז. תאם, בגדול זה יקצה שמה, שתי קטנות אני מבצע. כאן יש את הסאונד של הנגב הזה. בטח. כולם תקנים, גיא תקן. תקן, תקן. יאללה, מעולה. עבודה טובה חבר'ה. מזכר, האם אתה מזהה נקודה שלך? קריאה, קריאה, אתה לא עומד, קריאה. נמצא ממש מערבית, צפון מערבית לסימון של ציר הגז. תרדר של ריקורד זה בבעתי הכפר. בוא נתקדם. חיובי. תפסו לימין לשורת יציר הזאת עם החבנים אליה. רק כן, אתם מפסידים את החיפויים האלה? כן. שלילי, יש לך כרגע שתי נקודות בחכם. 4.25 ו-4.25, שתי הנקודות האלה זה נקודות חשודות שמשם מגיע כוח עיר. שתיים מקודקוד בזלת. על 300 קצרים מערבית לנקודה שרשום ציר הגס בצבע סגול, אני יכול לבצע לשם? הבית. שכל כוחותינו נמצאים מזרחית בציר הגס? יובי, אתה רשאי, כל הכוחות נמצאים מזרחית בציר הגס. איפה אתה? רות חצי קטנה לתחילת ירי, אתה חייב. מצב שכיבה לכיוון העיר. אחד ושלוש כרגע סטטים, שתיים קודקוד בזלת. יאי, אפתח רוגלים. אני מזהה חוליית הפריש באזימות 0.9, טווח 1860, נמצאים על גג שלושה פעילים. קיבל אתר רשאי לתת עליהם אש, כדי זה החוליה שרואה עלינו. יש איזה ריאליזם, אחי. יואל, אתה תופס חיפויים? אם הייתי יכול להגיד 2 בית גן 2 א' 89 תהיה 1847 רשאי יש חוליית חיר על הגג קד 2 בית קודקוד בזלת מוסר של ריקוד קודקוד 2 בית עכשיו סתם יואל אתה שומע? זה שלנו, שלנו, כל הפיצוצים האלה שלנו. בסדר, בסדר. קיבלתי ישר. קודקוד כאן 2-3, חוליות חיר הושמדו בגזרתי, אתם רשאים להתקדם. קיבלתי, תודה רבה, אנחנו מתחילים תנועה לכיוון הסוללה. יאללה, איך הוא נתחיל לתנועה? שקד, חבל שקד. שקד. מה? מטרה, זה מטרה. דבר אליי. זה מטרה בתחום מזרח. קוד בזלת מוסר של ריקוד. אשר. אני יכול, אני צריך לי. שתי חוליות הושמדו על ידי שתיים, יש רטק חיובי שלך. אנחנו מתחילים לזרוע כרגע על ציר יום, מכיוון שוק תרמה.
רומניה. מה אמרתי? מתחילים תנועה, תהיו בטור, יאללה. יאיר, תהיה קשור. תנועה בטור, תנועה בטור. חשוב. תנועה בטור, יאללה. תמשיך. אני מזהה תנועה, סגירת מערבית לטיר הגש, נראה כוח שלה. יאיר, מהיר. יאיר, מטרה שלך, מה שאמרת. רשאי. אבל אנחנו כרגע נעים על נקודה של ציר ירוק שמסומן. אנחנו ממש על הציר הירוק, ועכשיו מתחילים תנועה לכיוון צפון. יאללה. שתיים. חיובי שקיל. כיוון צפון. ברור, נשאו שם איתנו. תהיה 1895, יש חרניק על הגג. כל עבר פה בדרך. אלשר, אני מזה, אל. כולם תקינים, נכון? יש, רשאים. מצוין. קוד, קונקס, פיתון, תקט, לברגע קוד בזלת מוזכר של ריקוד, מקבל אותי? תנו צמוד, חבר'ה. נראה שכבר עברת את זה, הייתה לך את זה נקודה חמה 100 מטר צפונית אליך. תמשיך כמו שאתה, אני שומע עליה. ברדר של ריקוד. שתיים בית כאן שתיים, ראשי ירי לנקודות חשודות בעד 97. תלך. שתיים, קודקוד בזלת, זהירות עם ירי לנקודות חשודות, אנחנו כרגע עוברים על ציר ירוק בתוך מיוערת, אתם לא תראו אותנו. חיובי, אני יורק כ-500 קצרים מצפון לכם. קיבלתי. כל דוב חבר'ה זה רסיסים. רסיסים. עצירה? אתה לא חייב לטפל. אני אקח את כמה. כן? רשאי. עד ושלוש, כאן כותבות בזלת, עשו אגב וידאו שכל הכוח נמצא איתכם לפני שאתם ממשיכים לנקודה הבאה. יאללה, תחילה תנועה. רגע, נכנסתים. עשו אגב וידאו כאן, אבא. אצלי כולם פה, כולם תקינים, הכל טוב. יש ירוק בעיניים, יאללה. ירוק בעיניים, יפה יואל. כל התחנות, אנחנו ממש מתחילים עוד שלוש קטנות בהערכה, דנמרק. נביא לכם קונטנט. אדי, שומע? כן. אם מתחילים לאנוס אותי מהבתים, אני דופק שם מטאדור, סבבה? אני לא שואל. מטאדור אחי, וכמה שיותר ירים. השאלה, עצור, השאלה אם זה מבנה של ארמה והוא יקרוס לי. לא, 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 הוא לא. אל תדאג. הבניינים שאתם צריכים להיות שם, תקינים. סבבה. אל תדאג. שזה לא תשתיות של החמאס. לא, כל התשתיות פה זה תשתיות שלנו, אל תדאג. שתיים כאן ארבע. עוד יותר גרוע. אל תדאג. אחרי התארגנות של מטאדור לבית, ועולים לתוך בתים. לחנות קפלו. רק אז לשלוש תמיתים. פלג שקט. אני רוצה שתיתנו פה רגע פריסה על הסוללה הזאת. על זה, על זה. אחד. סבבה? אין בעיה. תדר, כרגע אני רוצה שתתנו. יש איש. לא לעבור את הקו שלי, לא לעבור את הקו שלי. ניצן, אנחנו מתחילים להתמקם על נקודות השפלה. לא לעבור את הקו שלי, תקשיבו לקו. גם בתים ראשון, השוק הבאלה. כולם פה? לא, לא, יאיר, יאיר, לא לעבור את הקו. תריסו קנים? תרימו קנים, אבל אז... קיבלתי הבקשה, ירי לנקודות השפלה. יאללה, בואו בזלת. מצב שלוש. יאיר, תצמד אליי, שי, תתחלף. שתיים, ארבע, נקודות בזלת, אתם רשאים, תחילת תורה שלכם, מעבר לנקודה של קפטים ראשון. תפרסו עוד לצרפים. יואל, אתה ימין קיצון. יאיר, כל דבר שאתה מזהה, תגיד לי, תבין אותי. אעדכן אותך שאני מתחיל. יאללה, קלה, סרוק לי מלפנים, גם נגב.
פלג, לתת כדורים... בגן הגבוה לרן עקיף. אה? איפה בגן הגבוה לרן עקיף? קיבלתם? עוד מזה שם איום כרגע? יש שירים שנית? אל תגיד. יש שירים. יש שירים. יש שירים. חכה, אני פותח את הצה. קיבלתי, אם אתה מזהה שם... אוהב, אתה משאב. עוד קיבלתי. מבחינתך כל מי שנמצא כרגע בתוך המיושבת הוא כוח אויב. אני רשם חיובי. יאללה, איזה סרטים קיימים. קוד בזלת תאשר לי, אני מזהה שלושה מלוכלכים, קו בתים ראשון, פנים כיוון דרום. אתה רשאי? מה אנחנו? מבצע כזה פגיעה לתחילת האזורים שלהם, אני יודע מה יש. עם דודה שלך. מי זה פה? גרדי המלך. איזה גרדי? אחי, זה פוסט טראומה אחר הזה. זה צ'אד. יא טובה. תודה. עדיין בחיים אני משלים. פורסי? אני לא קטע פורסי. קילומטר מהיד. קיבלתי, 1 ו-3, אתם שמעתם את האחרונה? 1 ו-3. וכרגע כוח 2, אנחנו הולכים לנוע מכיוון מערב. ממש ממש 600-700 צווים מאיתנו בתנועה על קו סגול. שייט, קדם. אחד ו-3, להתמקם לרדת על הסוללה ולתת מטח אש לכיוון הבניינים שלנו. יאיר, זה הבית שלנו מולנו, זה? תתפרס ימינה. אני מזה איום, מזה איום. שדר. יאיר, אתה רצה להתקדם עוד פעם ולשכח. וואה. בלג לא לנוע מפה, ואתה לתת רשף גם. משום דמו. כולם תקנים? 1 ו-3, קבלו. בבניין השמאלי, תורכו. יאיר! תכנס בו בשקיבה. שקט נפגע, שקט נפגע. הכל טוב, הכל טוב. כדור בבס, כדור בבס. יאיר, אחורה, יאיר.
אם אני נותן לך לתת לנו את הדור לתוך הבית. שי ויאר, תלכו טיפה אחורה. אייל, שייר פה. אייל, שייר פה למטה, יואל, בוא איתי. שתיים, כאן קודקוד בזלת. פוצים לב, אני במגע כרגע עם... יואל, בוא אליי ימינה. איפה שמטרה 424 מאחורי... איפה אתה? איפה אתה? בייטל, זה נשלח כלי אחד שלך על הבניין השני מצד ימין, הבניין שמסומן בירוק, האם אתה יכול? נלווה קטנה. קיבלתי. תקשיב, מזהה את הצמד בתים מצד נו, מולנו? שלוש, מיקרו. תדר? בוא צמצ... הנה, אני רואה אותך. תקשיב, הבניין השמאלי, אוקיי? אני מסתכל פה, סבבה? אתה יכול לסמן לי אותו? לפני... הכוח של כבד עכשיו נע לכיוון הבניין שלך, אתה רואה את הדוק? יש לך פחות בניין. כן, כן, אותו אני רוצה לדפוק, יש שם אנשים. יופי, לדפוק את הדוק. זהירות מהכוח. איפה הם? הם עדיין לא... עדיין לא התחילו דבר. יואל, תן בראש. לפני שאתה נע לכיוון השתי הבניינים, תעצור חדן. יש פה בטח. חיובי, לא, שמאלי. זה, שאני יורה עליו. גדל השחור. אני נמצא... לא, השמאלי אליו! נמצא בבית הימני, ב' נמצא בבית השמאלי, ארבע נמצא וגם עונה. יפה, יואל, בוא חוזרים. צ'קי, להתחיל את התנועה... לפחות ממש קטנה, להתחיל תנועה איטית לכיוון שתי הבניינים האלה, לעשות את זה לאט ולהפיל לרימונים בפנים. אין בעיה. חכה, לא לעשות את זה. להכין את הכוח. יואל, בוא למעלה. יואל, תעביר לכולם. קוד קוד כאן, שתיים עבור. כן, לא פה. המשך שתיים. אתם מבחינתי רשאים להתקדם, אנחנו כרגע לא מזהים אוהב בגזרתנו, הושמדו שלוש חוליות חי"ר, על המשחיר הסוף. פגיעה הייתה טובה עם המטאדום? קיבלתי. הפגיעה הייתה טובה? קודקוד כאן ארבע, גשם סגול בגזרתנו. קיבלתי, כל התחת הרגע נשאר סטטי. חבר'ה, גשם סגול בגזרתנו, כולם נשכב. ארדם הקדם שומעות. נשכב, התפזרו, תתפזרו, תתפזרו. תתפזרו. יאיר, תשארו לו, לא, תן כאן איפה שאתם. רק תתפסו מרחק, שי. שני ושלישי שלישי. יאיר, בוא תחליף אותי, יש לך פה זווית מטורפת. עוד. נראה אותך. תרדר, אני לא מקבל אותך. רגע, לא. אתה פה מתחתיי. יאיר, תגיד לי אם אתה מזה תנועה בבית. איפה שהרגת מגולם, אתה מחבל בדלת. רוצה להיות בבקרה עם מישהו נפגע, לדעת איפה. חיובי, הם כן. אבל הבחור הזה חי. תן בו. אני בזה מלוכלך שאת חלק מהכוח. שקט, לעלות עליכם? לא, אתם שמורים. שתיים עברו. דרך ארבע. קוד כבד, שתיים בית. השמיד את המשגר הראשון במתחם השמאלי. לא, זה שלנו, זה שלנו! מה זה חבל ככה איבדתי את המטאדור שלי? שתיים, תראה שאתה לא עובר את הקו של הבתים. חבר'ה, תקשיבו, יש טנק בפנים שאנחנו ירינו עליו. לא לראות עליו. קיבלת? שתיים, אנחנו מתחילים לצמצם את 1-3 לעבר המפנים. עכשיו נזכרים בפנים. כל התחנות קבלו כרגע, אנחנו בהולנד. אנחנו מתחילים תנועה לעבר הבתים. 1-3 רשאים תנועה בדירוג לכיוון הבניינים. אתה עובר ימין ליאיר? לטהר את הבניין לפני כניסה. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אני עושה את זה. שתיים בית כאן, שתיים. אייל, אתה נשאר עם שי? אני נשאר. אוקיי. שתיים בית, כאן שתיים עבור.
יאל בועז, תעלה למעלה קצת. תקשיב! 3, אתה רשאי תנועה. הוא עוד 3, אתה ממשיך תנועה. יופי, אני עם שי. יפה. יאיר, אתה איתי ועם יואל, אנחנו מתקדמים לכיוון הבית בקרובים, אוקיי? שי, בגלל שאין לנו מכשירי קשר, אני מסתובב עם הפנים אליך, אז אתה ממשיך תנועה, אז אתם מתקדמים אלינו. קיבלתי. סבבה, המטרה זה הבתים, שתי הבתים פה מולנו עם דגל פלסטין עליו. קודקוד כאן 5? כן. 5, אתה כרגע צמוד לכוח אחד, אשר קבלה. קיבלתי, זה מה שבאתי לומר. מעולה, אני אקרב אותך שתהיה רלוונטי. תקשיב, אנחנו מתקדמים עד לחומה, שאנחנו מגיעים לחומה ואני מסתובב אליך, אתה מתחיל לחומה. אם אתה מזהה משהו, תן רתק. כאן 2, רוד, אני סטאדי. וגם אם אני צועק עליך, תן רתק. ברגע שתוכלו... אתה יודע מה הייתי אומר לך, שי? אנחנו נוכל להכווין עכשיו את... תן רתק למבנה הימני בזמן שאנחנו עוברים, אבל בטיפים טיפים. יאללה, עוד גם נתן. אחד, ממש מגיע. יאללה, יאיר ויואל, יצאנו בטור. יאללה, יאיר. שקד, אתה באיחור, קדימה לדחוף. אנחנו קמתים אש מכיוון צפון שלנו חזקה, אני לא יודע מאיפה, כנראה מאחד הבניינים, מלאט מוסקן. יאיר, זה תחטף אש למבנה הימני. תחטף. קצת שמאל. כל הכוחות, גשם סגול. גשם סגול, חבר'ה. שתיים, בטח שתיים. אתה מקבל כרגע טיפול, בסדר? אין בעיה. בוא תבוא. בתוך הקרצים לב, לא ידרוס שם חירניקים גם. יאיר, שי, כולם מתגנים? אי, שי, אתה יודע. יאללה, אני תקין, יאללה. אתה לא יכול לשים לי ספלין? אני לא גם קלה. תודה. אתה במכת... כמה זמן? כמה? שתיים, אחד, תקין, אני יכול לרוץ? שי, יאיר, תנו ספרינט לבית מימין. קודקוד כאן, שתיים. יאללה, איתי. דובי, תיזהר, דובי, אנחנו... תתפס על הדלתות, תתפס. חיובי, שתיים שלך, שמיד. כן, שצריך לראות עליו, עשה לי רעש. גם המשגר השמאלי וגם הימנים שמדויים. יואל, יאללה, עצרו, אתם לפה. יואל, כאן שלך יצא את הגיון הבית הימני. אני לא שומע כלום, חכם. די, תרד, די!
תחזרו אלינו. יאיר, עצור, עצור, יאיר, גג. עצור, עצור, תן לי להוביל. 3, 2, 1. נקי, נקי, נקי. יאיר, רד למטה. יאללה יאללה חבר'ה, תיכנסו לבית הזה, תעלו לגז, תפסו דיפויים. כנסו, כנסו, יואל. אני כרגע מוטו בתוך המבנה. קצת פרחים, לא משהו מתאבל לחריג. באתי כרגע להתחפר. תורה שלישית, תעלה. צא, רדו קומה שנייה, רדו קומה שנייה, יואל. קומה שנייה. רוצה למקף לי למתחם? רק אני רואה למטה לחפות על הכניסה. הוא תקח איתך את... את אייל. אייל, בוא איתי. אייל. כן, איתי למטה שומרים על הכניסה. דווח לאייל שהוא הופך להיות עכשיו חייל רגיל, הוא יכול להילחם כמו שסיפו כולם. שי, בוא נתחלף. חמש מקודקוד בזה. זהר מהחלון. מי פה? יאיר, יאיר, סגור דלת, יאיר. הייתי צריך להוריד את האוזניות. אייל. כן. תנסה לתפוס אבל מחסה... כל התחנות כרגע להישאר סטטים בתוך המבנה, כולם להישאר מאחורי קו בתים ראשון. אתם שומעים, אני צריך לצאת עם הכלב, אני FK פה. כאן, שתיים, קיבלתי. אייל, אתה תקין? תקין. אחד משלוש. שמעתי אותך אומר כאן שתיים, קיבלתי, אבל לא שומעים. שלוש. אתה צריך סיוע של משנה תורן שלי? שמע, איזה... קבל, שלילי, קבל. יאיר, לא לראות אם אין לך זיהוי, יאיר. לא צריך להטריע, למה שמישהו לך מפה, כל הכוח נמצא פה. בסדר, אבל עדיין זה מאוים. אתה יכול לפתוח פה, אתה יכול לפתוח פה זה, אז חצי דלת ולתת זיגי מפה. וואי, איפה האיש שלו? תקשיבו שכל הזמן הזה עושה לי כאב. אייל, תעלה למעלה, יאיר. אייל, תעלה למעלה. אני יכול לתת פגז מאחורה. שוב? אני פה איתך. אני פה איתך. יכול להיות. יואל, סגור את הדלתות. אייל, רד למטה, אייל. טוען. מזלת מחקר של ריקות, אני חשודה על גג, קו בתים ראשון, בית אחד. ממש מעל הכבד שלך שם. יאי, תהיה עם עיניים עליו, תיזהר לא למות. עדיין כאן ארבע. בוא תבוא. אני אסמן באש. חלון שנמצא בו מלוכלך, אשמח אם תביא לשם ירי כבדה. תן לי אזימות. כן, אבל... אייל, בוא איתי, איפה אייל? אייל, תעלה למעלה. לא למעלה, בוא איתי. שימון באש שלי עכשיו. לא שמעו אותך בקשר. כל התחנות חדר דיווחים. כרגע קיבלנו מודיעין. אני מצות מנהרה בבניין שנראה כמו אצטדיון, מכיוון. 340, קו בתים שני. עד כאן.
עד כאן. שלוש, מה שאנחנו עושים זה כזה דבר. אחד, אנחנו בשני בניינים שכרגע אתה נמצא אחד בתוכם, ויש לך בניין ממש מכיוון צפון. וזה? עד כה? לא. דוקו, מולך. אייל, רד. אתה מפצע את הכוח שלך לשתיים על מנת חיפוי. שלוש, מה שאתה עושה, מביא את כל המחלקה שלך עם מחלקה ארבע. בניין המשולש. בובו אני פה, אני פה, עדי משך שתיים איזה מבנה? אתה רואה את הדיון הזה? כן אנחנו מקבלים אש מאחור עדי, מקבלים אש מאחור קיבלתי כל התחנות מסומן על המפה, מסומן על המפה כרגע בית ודגל בצבע ירוק. אייל, אייל, סוף חיפויים, אייל. כוח של שלוש והנדסה הולכים להיכנס פנימה על ידי חיפוי של שניים ואחד מהרבים. שום קבלה על פי סדר. תקד, רד למצב שתיים. יאיר, אז עימות 170. שתיים קיבלתי. סליחה, 100... שלוש קיבלת? 155 שלוש קיבלת שקט, בוא איתי ארבע רות? ארבע אתה חובר כרגע לשלוש סטדיון כזה כן, הביתה תקשיב אנחנו משאירים את החצי כבד שלנו מאחורי הבניין של אחד וזוזים לכיוון שלוש רובי, תצמדו לשלוש קודקוד כאן שתיים, אני רשאי להתקדם לקפטים שני עדי אנחנו עוברים לאצטדיון אתם הולכים, לא יורים, אתם הולכים להיכנס עם כל הכוח של הנדסה קודקוד מי שלוש וארבע הולכים להיכנס מהצד הדרום מזרחי של הבניין המשולש עד כאן? עד כאן כל זה קורה על ידי חיפוי של שתיים, אחד ודרדר מרקל דובי שומע? שתיים, כדי לחפות אני צריך לשנות עמדה, אני צריך להתקדם לכך בתים שני עצור, עצור, אל תיחשף יותר עליי? טנק, שומע אותי? הוא אזימות 155 מאחורי הקיר מפיק מהחלון תקשיב, הייתי אומר לטנק שייקח רגע אחורה אנחנו נתפנה מפה ושיירים את הבית באוויר אני, כן כאן שתיים קיבלתי שתיים בית כאן שתיים אני אתמקם מזרחית למבנה ואתה משמאל למבנה אשר שקיבלת שתיים בית אייל, תרד עם... יאיר, אלינו למטה יש פה איזה בית בתוך הבית שאמרת להשתלט עליו סף את התקוע בתוכו, לא מצליח לעשות לאן? רגע, חכה, אני מוציא את הראש החוצה שתיים, שומע? קבל, שי לא איתנו, שומע תקשיב יש לנו... בצד ימין יש מבנה שהוא חצי ערוס יש שם מחבל בחלון אז אם הוא תנה 55 אז אם הוא תנה 55 שתיים, אתה מזהה את הדלת על הבניין המתואר? שתיים, מקודקוד בלילה, תקבל מכיוון 355 שלך, יש דלת אדומה לכיוון הבניין זה הבניין שהולכים להיכנס וזו הכניסה טוב, תעבור את הענה, חכה, אני אזיז את הטנק ארבע, אם חברת לשלוש? חכה, עצור, עצור, עצור אותי, אה קיבלת, שי לא איתנו? ארבע, אם חברת לשלוש שי, שי אמר שהוא עוד שני עכשיו נכון, הלך לגלל קדימה להגיע אליי, שאת אחד, האם אתם רוקי בעמדות? דרדר של ריקוד, אין אתה מקבל אותי? דרדר של ריקוד חמש ארבע, אנחנו פה קבל בכיוון צפון לבניין המסומן בדגל ירוק יאיר, סימן קדימה יואל, תחליף את התפקיד של יאיר להסתכל לאיצטדיון עיניים שלך לכיוון צפון, צפון מזרח, מהקצרים ברדיו של הביתה רגע, יאיר עיניים קדימה או לאיצטדיון?
יאיר קדימה, אתה לאצטדיון. יאיר, חיובי, כרגע כולם מדרום מתחילים תנועה צפון. הכל טוב, תגיעו. גוט מזהה שני גפורים נמצאים על גג. תעבור. על הגג. דלת אדומה אחריי, בואו. דלת אדומה. שימו לב, כאן חמש. עצור. תקופת דלת אדומה. תעבור אותי. יאי, תעבור אותי. היי. קיבלתי, כרגע נשאר סטטי מהעמדות שלכם. תעברו אותי לקיר, יואל, תעברו אותי לקיר משמאל. תתפסו על הקיר משמאל. תעברו יונתן. אני איתך. תעברו לקיר משמאל. תתפסו עליו. לא, לא, יואל אליי, יואל, אנחנו לא באותו מקום, אתה תסתכל על עדי. אני פה. אני פה, פה, פה. איזה קיר, שקט. קבל מכיוון... יאיר! אחי, כמו שלי עושה חורים למזגנים, אם אתה רוצה אני יכול... יואל, תעברו לקיר משמאל, לקיר הזה, לקיר הזה, זריז, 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 זריז. יאללה, יאללה, תעבור אותו, תעבור אותו. זריז, זריז, תעברו, יאיר, שמאל, שמאל! לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? יונתן, בואו איתנו, יונתן. תמשיך. שקט, תגיע. צמד לקיר, צמד לקיר, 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 יואל. אין להם מצב 2, אני אתפוס אותך. יפה, חיפוי מעולה, חיפוי מעולה. בוא נמשיך. אייל, תחזור, אייל, תחזור פנימה. תן לראות מה הולך פה, יאיר, אתה מזהה משהו? תעצור פה, תמשיך לך פה לשם, עבודה מעולה. הוא שם, מאחורי הגדר שם. מאחורי הגדר? חכה רגע, אז אני אזרוק לזה, זוז. אני לא יכול, אני לא רואה אותו ברק. חפה עליי, תנוע איתי במקביל. תופס אתכם. יש לך איתך מקביל? תן בו. המשך 5. רימון יוצא. רימון יצא. רגע תישאר סטטי על הבניין שלך, אל תעשו זו משם. הוא נפל בדוק. סטטי, רוץ לשם ותן רימון משם. מה זה הכניסה הזאת? לא, לא, לא. כן, זה יאיר, יאיר. יאיר אחורה. לא, אני זרקתי רימון שם מחבל שלא צריכנו להוריד. שתיים בית כאן, שתיים. יאיר, תתפוס מעליי. בוא תגיע לפה. לאן אתה נוסע? ארבע, תקשיב, אין לנו איך לעלות לדלת הזאת. טוב, שקט, שלוש, תתחיל לטפס פנימה. שקט. שקט. זה תהיה מהכיוון הזה, צריך להגיע לצד הצפוני של הבניין. אין בעיה. חתיכת פוש, נראה, צריך להרים את שתיים בזה. חכו דקה. חדל דיווחים, שתיים מקודקוד בזלת. כאן שתיים, הוא תבוא. יאיר, תתפס במקומי. אני צריך שתתקוף את הכוח שלך לעוד קו אחד לפנינו, לכיוון אזימות 40. כאן שתיים, קיבלתי. אני צריך שתנוע בין ההריסות שיש לך פה עם עיניים לכיוון אזימות 60. אנחנו נכנסים מהצד הצפוני לבניין, כי הצד הצפוני חסום. קיבלתי הישר. שתיים בית, כאן שתיים, אנחנו נאגף את המבנה מכיוון דרום מערב. פה כרגע נותן איגוף לטנקים בשביל לתת לכם חיפוי לכיוון אזימות 60. הנה, הנה, הנה. יאיר, לא היית צריך לעמוד. שקט, תקבל, אני בחיפוי לאחור. אני ראשי רסס? שלילי. קוד מאחד. המשך אחד.
דבר, תן לי קום על בית שאני אוכל לעבור לך. יאיר, תקדם לטנק ותזרוק מהטנק קריסס. זריז, בריצה. קבל סמצם אליה לכיוון 3. רשע יאיר, זריז. חוץ מהצללים שאיתך, תצטרף אליי בבקשה. תחזור. יפה, יפה יאיר, יפה. אני דילוג אחד מאחוריך, אני לא רוצה להיכנס שם להצטופף, אל תגיד לי ואתה תצטרף. יאיר, אל תקום. תוקם. חמש מיליון, עכשיו יאיר על הגג. עיניים של... יואל, תעבור אחד אחד למצב תקינות. תן תפירה מהירה למורד. יאיר, מה המצב במחסניות שלך? חדל, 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 חדל. אתה יכול לעזור לי עם הכוונה של המזכר, אני בקושי רואה משהו? כן, כן, כן. בלי, אני אתייש את יאיר, כנס פנימה, כנס אף אחד לא מבין. כל הכוחות, אנחנו רוצים להפיל את הבניין שנמצא מכיוון אזימות 30 שלנו, צפון מזרחית לכוח. מיכאל, לא לעבור את השיח יותר מדי, צ'אר ככה. בבקשה לתפוס מחסות מאחורי הבניין המדובר. תגיעו, תצמד, תצמד לבניין. תצמד לבניין. אנחנו פה, מי זה פה? לתפור לי את היד. צמדו, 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 שאחד יהיה מעל מיכאל, אחד מימד גובה, שמישהו מימד גובה, שעוד. איפה הוא קורה, ואיזה תדר, בדיוק, דודי. לא יש איזה אימא. כן, כן, כן. מי זה פה? אתה מצליח לתפוס לי את דרדר? יואל, תעביר לכולם שהולכים להפציץ את הבניין, אנחנו נשארים פה בינתיים. אני לא יודע. גנן, אני מנסה לאתר את כולם. בוא בוא ככה. ארץ, תפל במורד. מי זה פה, בזיק? שתיים, אני מזהה את האיגוף שלך, כרגע... לא להציץ, לא להציץ, אחר כך. שמולנו. אין, אי אפשר לקפור, אני... שתיים, קיבלתם. דאון. מי זה פה, אייל? תנו לי לעבור. מי זה פה, בזיק? מה? חלון, תודה. שתיים קבל מולך בחומה. אחורה, אחורה! וואי. יו. ארן, ארן! רגע. מפה. יו. הוא גם בורו. כל הכוחות קבלו. כל הכוחות קבלו, אנחנו בארן. הבאת. בוא, בוא. תן את הכבוד. אייל נפל, אייל נפל. תקשיב. איפה? יש חובש זוכר אדם? יש חובש? אני מחפש את החובש שלנו, תחלו את זה בינתיים. אייל שלי מצב קשה, אייל נפל, כולם נפלו. כולם מרדופים. אני צריך פה עוד ידיים על זה. איפה ניק? ניק. כל הכוחות קבלו, יש לנו חמישה מרדופים. קיבלתי פריטל. אני חובש את עצמי זריז ואני בא לעזור לך, אני גם... יונתן מת כפות. אלג, אלג, אייל נפל, תקשיב, אני לקחתי לו את התיק. לקחת לו את התיק? עצור, עצור, לקחתי לו, לקחתי את זה לפגישה, עזבו אותו רגע. טפל בו, אנחנו צריכים אותו להרים אותו דחוף. עזוב, תשקל. תחפו, תחפו שמאל, תחפו שמאל, פלג מת. אין לו דופן. פאק. מי מקבל את הודעה של ריקוד? אני מקבל את הודעה של ריקוד, זה אחד דיווחים. סמק, מה קרה פה? רות מבין, יש רן, אני יכול לבוא לזה לראות את הראשים עוד מושתם אחרי הצדה. ניק תקין? יאללה, מחסניות. עולף כאן חמש, אני כרגע בקיבור שלכם. חוץ עם כל אחד משהו... מהחבר'ה שלי מי נשאר? יואל, תעשה לי תקינות של הכוח. זהו, נראה שהוא... יואו, אחי כמה קטן. הם מרדופים, מרדופים. שי, אתה חי, איפה יאיר? תמצאו לי את יאיר. יאיר פה, יאיר פה, בדיסקיות, בדיסקיות. בדיסקיות. שקט, משנה שקד, עזבו שטויות אגם, מביא לכם את כולם, היה פה איזה תקלה, אין לי מושג מה זה הגיע הדבר הזה. אז עזוב, עזוב, יואל. יואל, שכולם חוזרים, תאפס אותם. שלוש מחמש, שומע? תנה דיווחים בקשר. שקוד, כאן, קוד, קוד, אה, פאנ. תבין.
שקט. רגע, כל הכוחות להיצמד לבניין ולא לזוז מהקו הזה. אני לוקח להם את הדיסקיות. לא, הכל טוב. פשוט אמרתי שתבדוק בדיסקיות, כי היה מלא גופות. וואלה, אחד משמעית. אחד משמעית. שלום לכולם. יאיר, תחליף אותי. אחד, אני מקבל אותי. אחד, קבל אותי. יאיר, תומר, יאיר... חזרתי. אתה פתוח. תפרוס פה את הכוח שלך, חיפויים לכיוון הבניין. שקט, תהיה מוכן לכניסה לתוך הבניין, נקרא במכוח הארבע. תודה. אז תן לי רגע לחיפויים, תן לי שנייה, תן לי שנייה. כן, כן. עצור רגע. אין, העץ שם נפל. דבר אל הישוב, דבר אל הישוב, אדי. חבר'ה, מי שפה... אחד, תחתו לפרק, בבקשה. יאללה, נגיע לפה. מיכאל, שאול, לא פה להתאפס, יאללה. יש לך מורפיום, למה אין לי ציוד חבישה בסיסי. כל הכוח נתנו. אין, אין לנו כלום. שקט, תהיה מוכן, שקט, תביא את החבר'ה תעמוד אליך את כולם. שקט, תן לי רגע, אני אתפוס את החיפויים קודם. אחד, דלגו לצד שני. יאללה, נגב, תפוס, מצב שאלה, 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 פלג אחד, זה חיפויים, שתיים, סליחה, שלוש וארבע, תהיו מוכנים לקריסה. כאן שתיים עבור. שאול וניקיטי, שאול וניקיטי, בואו. יכול להתקן בתמונת מצב? כן, כרגע כל הכוח תקין, מחכים לפריצה לכיוון הבית שנמצא משמאלך. אנחנו כרגע תופסים חיפויים של כוח אחד, וכוח שלוש כרגע נכנס ביחד עם כוח ארבע. עוד קיבלתי, יש לי כבד אחד משמאל למבנה. יאללה, איפה עדין? איפה אני עובר? קיבלתי, אנחנו עשר קטנטנות מתחילים בכניסה. שקט, תהיה מוכן. לאן, לאן? שקט והכוח של יונתן להיכנס לכניסה הרחוקה פה ולהיכנס שמאלה בבקשה. יאללה, קדימה, אני רוצה אתכם בתוך הבניין. קדימה. יאללה, יואל איתי. יאללה, קדימה, קדימה, קדימה. תנועה איתי, תנועה איתי, תנועה לבניין. תעבו, טוב אין לי איך, תעלו מפה. עדי, עדי תן לי לעבור אותך, עדי. מולה. שתיים בית לא לזוז. שתיים בית לא זז. לא זז. גם פה אי אפשר לעלות. דולג בזהירות. לא. דולג עם וי. אחורה? אוי שיט, הדלקתי את זה. זה גלגלים בעולים, תיזהרו. אי אפשר להיכנס פה שקט? אי אפשר, אני לא מצליח להתאפס. שקט, אני צריך אחרי זה לקבל סייף יום. תתפסו על הרכב ותקפצו פנימה. אוקיי, בואו לא כולם, לא כולם, לא כולם. שקט, תביא כוח פורץ שיעשה את זה, השאר יישאר בחוץ. טוב, שי, אתה נכנס ויואל. יאיר, אתה ואייה נשארים בחוץ. תעלה על הרכב. על הרכב, מהרכב, שי. אין, אין. רוץ. שי, אתה על הרצפה, אתה נופל. אה, מאוד מאוד חלש. העובדה באחריות היא גם מתאימה בעדיפות, אז בהצלחה. רוץ וקפוץ, רוץ וקפוץ. ביבי. הצלחתי, לא הצלחתי. שקט, יאללה, מורפיום הוא אצלך. מה זה? מורפיום הוא אצלך של אייל. אז תביא לי מורפיום, אבל אין... כן, כן. אתה רשאי יציאה. טוב, שקט, אני איתך. תודה שזה יקרו את כאן קודקוד סליחה. ארבע, אתה איתי? כולם קיבלו אין, כולם קיבלו אין. יאללה, שקט, להיכנס. איפה ארבע? רגע, רגע, רגע. כנס, שקט, כנס. יאללה, אני נכנס, מוכנים? יש, כן, מוכנים. פריצה. יאללה, כניסה, אני סוגר את הכוח, יאללה. כנס, כנס, גנרטורים. כנס, אני סוגר. פיר אצלי, פיר אצלי. רגע, אני סוגר פה אותם. יאיר, תתפס לי פה, יואל, תתפס לי פה. תתפס לך פה. נס. נקי? נכון. יאללה, מי איתי? מי איתי? פה. לא יודע איך אני אבוא אליי. נקי. נקי. שלוש קודקוד, תוך מצב. מדרגות. ממשיכים בסריקות קומה שנייה. קדם. פיר נמצא קומה ראשונה בכניסה שנכנסנו ממנה. תקן. יאללה. איתי? שלוש חלפתם על הנקודה, זיהיתי אתכם. בקומה מה שנכנסתם, יש שם... רגע, שלוש. מלא. קודקוד בזלת, אנחנו... צריכו לי את הקומה הזאת, צריכו. תיכנס לסרוק חדרים. יואל, איפה אתה? אני חובר לכם, אני איפה ש... אייל, תשאר את הזוז, אייל, אייל. אני פה, אני פה. אה, זה גג, עזוב, בוא, בוא, בוא. האם מצאנו פיר מנהרה? לא מהגג, מהבית שמול מצאנו. קודקוד כאן ארבע פיר מנהרה.
סאונדים בכל מיני. ארבע, כבר, מנהרה נמצא בקומה התחתונה. שי, יישאר למעלה. 3 כאן 4, אני צריך מכת אש להטמנה. שי, תן מכת אש להטמנה שיורים. לא מפה, אייל. אייל, כנסו לחדר, אייל, אתה כנס לחדר. מי שרק מעלינו יכול. יאללה, מורד לך תטמין. אני איתך מורד. ארבע, תעדכן אותי שהטמנת על הפיר. קוד קוד כאן אבא, אנחנו בתהליך הטמנה עכשיו. כמה לשים? שתיים. שקד, שרד למעלה, תזכור. אין בעיה, תעלה אליו את יאיר. הותקלנו מפה מהטנקו האדום. תעלה את יאיר לשם. קיבלתי. הם אומרים שאתה מוזמן להוציא את החבר. יונתן, אתם יוצאים? יואל, תביא כולם לכניסה. יונתן, אתם יוצאים? הטמנתם? ארבע, תתמידו בבקשה עצומה, מתחם, אנחנו כולם עוברים חזרה לקו בתים ראשון. זרז. עבור לכוח. תחפו לכוח. קוד קוד כאן ארבע, מתחם מוטמע, אנחנו יוצאים. יאללה, כולם יוצאים איפה שנכנסנו. קיבלתי שתיים, תהיה מוכן תחילת תנועה שלך אחורה לכיוון קו בתים ראשון. אוי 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 אוי. חמש תודה רבה כרגע, מור שלך נשאר סטטי. עיניים שלך לכיוון 340. שי יצא. יאללה, תזהרו מהטנק, תגיעו אלינו דרומה. שקד, יאללה, זהו, לעוף לקו בתים ראשון. יאללה, חוזרים לקו בתים ראשון, לבית הראשון שנכנסנו אליו. שתיים בית, אנחנו מתחילים תנועה לקו בתים ראשון. קבל, אחרון יצא. יפה, יאללה, אחריי. קודקוד מאחד קבל, אני אסגור את כל הכוח. אני אחזור אחורה. יאללה, קדימה, לנוע, לנוע לכיוון הזה, קדימה. עדי, סע, אני על החיפויים ברגע. אני איתכם פה צמוד, אין בעיה. מי זה פה? כולם תקינים? כולם תקינים, שי, אתה תקין? חייבה. תקתי איקס. שתיים, אתה רשאי לקפל את הכוח לקו בתים ראשון. קודקוד כאן ארבע, אנחנו עולים חזרה לנמרה. יאללה, תודה. קיבלתי. שקט, כולם פה. יפה. כולם פה, כולם תקינים, נספר פה לאחור לחבר'ה. איזה צוות צעיר. לא שיהיה אהבת חיי. אלא שקד, תדיע לי אם יש התקדמות של הכוח, משהו. אה, זה יהיה לפקד? סמל. שלילי, סמל. עכשיו הכוח נסוג, המרכבה גם כן מחכים מהליבית. כל התחתון לנוע, קיבלתי. טוב, אני איתכם, הייתי קצת עסוק עם האישה. כאן שתיים. אני ברח לי שם. ברחש! קיבלתי אבא. אה, זה לא אתה. מי הלך לשם? אה, כולם פה. קודקוד מארבע. בעניין הופעל, שקד. נראה שהופעל מצד האויב חומר נפץ על המטען שלנו, המנהרה והבניין הופלו. שקד, מה ההוראות? קיבלתי. מה ההוראות? חכה. מה, ציפיתי ליותר אקשן. מה, אתה דפור? נשמע שאני לא שומע כלום. גם אני לא שומע, אבל זה הכל שנייה. אני מתחתיך. יואל, בוא נחזור. שתיים, אתה רשאי. בוא נחזור. יואל נפגע, יואל נפגע, תעצור, יואל. יואל, עצור. תזז לאמן, תזז לאמן. אייל, תבדוק את יואל. שלי, אני תקין. נחבור לקו בתים ראשון, נעבור את הקו בתים ראשון. מגע בקיר. אני אפילו לא יכול... עוד, אישר, אני... מגע בקיר.
שקט, אתה מתחיל את הלכת חובש. אה? אתה מתחיל את הלכת חובש. מה איתכם? שקט, מה רוצה? לא יודע, אני גם לא רואה. אתה לא שומע? אוקיי. נראה שאנחנו מותקלים מהתלת קוד צפון מזרחית למבנה שהורדנו. תלת קוד אדום. אין בעיה, אם יש לך זיהוי תירה. יאיר אליי. אין מפה זיהוי, יש עץ באמצע. יואל, תתחלף עם יאיר. יאיר, אתה מוכן לחילוף? רגע. יאיר פה כבר. מוכן. אני זז ימינה. יואל, קח ימין קיצון, תתחלף עם יאיר, שאייל יתפוס עם שי. אוקיי, יאיר. יאיר, שים עין לתלת קו האדום. שמאלה, תגיע אליי. שתיים קודקוד? מה, מאחורה, פה. מהזיג הזה. זה פה? לא, עוד פעמים. זה? עוד עבור, כאן שתיים. האם אתם בנקודת מוקי אחרי קו בתים ראשון לכיוון דרום? טיפול מצב 2. חיובי, אני צמוד למגרש בחלקו המזרחי, הדרום-מזרחי שלו. האם אני רשאי להתחיל תנועה דרומה? רגע, אני מכיר פה יאיר. צפון, תחנות, משימה ושלמה. תראה שיש התקלה לימין. קודקוד כאן 2, מבין שסיימנו? חיובי. רות, תודה רבה. משימה בן זומה. עבודה יפה של כולם. וואלה כיף מילסים. אחי, גם כוח של 5 אנשים היה פה בטובה. אני אומר, משימת שישי הבאה גם ככה. אחי, לא היה לי שנייה משעמם, אפילו בזמן שחיכינו שעה וחצי. כן, לא היה לי משעמם. אהבתי את הראש של הנשקים של הסיפור. שי, שגנבו, התכוונת. שי, יש ממך דם. אני אוהב הרענים אבל. אין מצב. היי, זה.